שגם אמה הייתה במעלה אלומים לפני שהשתחררה משם, היא אמרה שהיא רוצה, אחרי שהיא תשתחרר, לעשות מסיבת הודיה, או בלשונה, מסיבת הודיה. אבל שזה לא יהיה רק כיבוד, רק גשמי, שיהיה גם רוחני, שיהיו גם דברי תורה, שיהיו תוכן, שהנכדים, הנינים, יאמרו דברי תורה, ושזה לא יהיה רק כיבוד. אז המשאלה שלה לא התגשמה, אבל אנחנו מנסים חלק מהמשאלה לקיים. אז לרגל מלות 30 לפטירתה, אנחנו התכנסנו כאן כדי לגרום נחת רוח כלל לנשמתה, ואנחנו בטוחים שהנוכחות של כל הבאים והתורחים שהגיעו, הדוברים שידברו, וכל הדוברים נבחרו גם בעצה שלה. ואנחנו בטוחים, ויש לנו אמונה שלמה, שהיא רוצה בדוברים האלה שידברו היום, והיא רוצה בעוד דוברים, אז לכן אני אקדים ואומר, אמנם יש דוברים שמסוכמים, אבל כל מי שירגיש שיש לו עוד משהו להוסיף, לספר איזה אנקדוטה או משהו, זה יתקבל בשמחה רבה. וניתן לזה זמן. עוד משהו טכני, אם אפשר לסגור כמובן את כל הטלפונים לביניהם ולסוגיהם, לסגור ממש. אני מתכבד להזמין לפתוח את הרב שאול דנון. ערב טוב, תודה רבה שבאתם כולם. אז זה בשביל הרבה פה, אמא זאת הייתה גברת בוצ'קו, בשביל האחרים זאת הייתה מדם בוצ'קו, ככה, מדם בוצ'קו. בארץ קראו לה רבנית בוצ'קו. בשביל הילדים, בשביל הנכדים והנינים זאת הייתה גרוממו. אבל בשביל אשתי, בשבילי, בשביל אחיותיי, זאת פשוט אמא. ואמא יש פה זה משהו מיוחד, וטוב לכולנו שיש לנו אמא בחיים. למה? כי אתם יודעים, בחיים, כל אחד ואחד עושה דברים טובים יותר, דברים פחות, דברים טובים פחות. תמיד מישהו ימצא את מילת הביקורת. אמא לא מבקרת. הילדים תמיד טובים, הם תמיד בסדר. אם לא באתי אליה, כנראה שהייתי עסוק. אם באתי אליה, תודה רבה. ולכן, פטירתה של אמא בשביל כל אחד ואחד, זה פטירה של אהבה בלי שום תנאים. כמו שאמר גיסי היקר, רבי חיים, אני אומר כמה דברי תורה, אחרים עוד ידברו עליה, ואני כבר גם אמרתי הרבה דברים גם בשיבה, ואני לא רוצה לחזור על הדבר. מה שנלמד היום, אני אשתדל לעשות את זה קצר, לתת מקום עוד לדורגים האחרים, ולא בגלל שאני הראשון, לתפוס נפח גדול. אנחנו נלמד משנה וגמרה, ונסביר אותה על פי דרכה של אבא זצ"ל. המשנה מדברת על ראש השנה ואומרת לנו שכל השופרות כשרים חוץ משל פרה. שופר של פרה, קרן של פרה, זה פסול. למה? לפני שהוא קרן. אמר רבי יוסי, אבל כל השופרות נקראו קרן, שנאמר ממשוך בקרן היובל. רבי יוסי סובר שקרן של פרה כשר. וצריך להבין במה, בנשמה, בפנימיות, חולקים חכמים ורבי יוסי. בגמרא יש קודם כל הסבר האם
השופרות האחרים נקראים גם קרן וגם שופר, ולכן הם שרים כי הם גם נקראים שופר, אבל אומרים חכמים שהקרן של פרה נקראת רק קרן, ולכן זה לא קשר. ואז אומרת הגמרא, מה פתאום? גם קרן של פרה נקרא שופר. למה? כי יש פסוק, ותיטיב להשם משור פר. אפילו שלי יותר טוב משור פר. מה זה שור פר? שור ופר, יש בזה פרה. אבל שור פר, אתה יכול לומר שזה שופר. אם כן, גם שור וגם פר, הקרנים שלהם נקראים שופר. קצת פלא הגמרא הזאת, במצווה להסביר אותה. נסביר אותה עם הסבר שני בגמרא. הגמרא אומרת, אתם יודעים למה הקרן של פרה זה לא כשר? בצורה מאוד פשוטה, כן, קטגור נעשה סנגור. הפרה זה אמא של העגל, זה מזכיר את החטא, אז אי אפשר להיכנס בקודש הקודשים עם משהו שמזכיר את החטא. כמו שכהן גדול לא יכול להיכנס בקודש הקודשים בבגדי זהב. אבל הגמרא שואלת, אבל לא נכנסים בקודש קודשים עם השופר? השופר היא עבודה שהיא בחוץ, לא בפנים. אומרת הגמרא, לא, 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 השופר זה עבודת פנים, בגלל שזה בא להזכיר זכויותיהם של ישראל. ורבי יוסי סובר, לא, השופר כפשוטו זה בחוץ, אי אפשר לומר שמה שחוץ הוא בפנים. אז מה פשר הגמרות האלה? אז נסביר ונקצר מאוד, כי אני כתבתי פירוש הגמרא הזאת, אבל זה 6 עמודים, אז אנחנו לא נעשה את זה עכשיו, אלא נאמר בקיצור שהמחלוקת בין רבי יוסי וחכמים, מה זה ראש השנה. בשביל החכמים ראש השנה זה באמת יום נפלא, גם בשביל רבי יוסי זה יום נפלא, אבל זה יום שהוא מעורר את הצד הכי פנימי של האדם. השופר הוא בא לעורר את כל הטוב הטמון בתוכנו. זה מטרתו של השופר. ולכן שופר מלשון שפיר, יפה, טוב, נחמד. הפר יש לו קרניים. עם הקרניים יש בזה אלימות. אין שור שנגח, הגמרא מדברת הרבה על שור שנגח, אין השפרים מנקחים. ולכן הם לא מתאימים לראש השנה. שכל העניין של ראש השנה זה לעורר הצד הפנימי. ולכן גם כן אי אפשר לקחת של פר, זה מזכיר את חטא העגל, ואנחנו ביום זה לא מזכירים את החטאים, אנחנו רק מעוררים את הטוב שבנו. ולא כך דרכו של רבי יוסי. רבי יוסי סובר, אתם יודעים, שור, השברים גם עושים עבודה, הם גם חורשים, הם גם מעילים מאוד. נכון שיש להם גם קצת מסוכנות, וזו המציאות של כולנו. וכל אחד ואחד מאיתנו יש את הקרן של השור, ויש את היופי, את התועלת של השור. בא רבי יוסי ואומר, ראש השנה זה יום שאנחנו מעוררים את הכוח האולי אפילים שבתוכנו, שגם הם יעבדו את השם. זה עבודה שהיא בחוץ ולא עבודה שהיא בפנים. עבודה שהיא בחוץ שצריכים להכניס אותה פנימה. ולכן הוא מביא את הפסוק, ותיטיב להשם משור פר. התפילות שלי יותר טוב מקורבן של שור, זה הפשט של הפסוק, מקורבן של פר. למה לא כתוב מקורבן של שה? בגלל שהקורבן של שה, שה היא בהמה מאוד מאוד נחמדה, היא מאוד צייתנית. אבל השור יש לו את הכוח, את העוצמה, את האלימות שבתוכו. אם אדם ידע לנתב את זה לעבודת השם, זה יותר גדול מעבודה של השם. ומכאן למד רבי יוסי מהפסוק הזה, ששור פר, השופר, אתם עושים קורבנות משברים ומפרות. זאת אומרת, גם הם כשרים,
והעבודה של ראש השנה בשבילו זה לא רק לעורר את הצד הטוב שבתוכנו, אלא לנתב את הכוחות הקצת יותר אפלים לעבודת השם. תודה רבה, וככה אנחנו משאירים את הזמן בשביל, ציתי, גם אשתי תדבר אחר כך. אז עשינו באוטו כמה זמן זה לוקח, אז הורדנו חלק, אז אמרנו, אבל לא את הכל, אבל... אז אמרתי שאני אקצר, ככה יהיה לה את האפשרות לומר את זה. נחתו ביחד. תודה רבה. שפור, גיסין היקר, ותודה על ההתחשבות בזמנים. אז מה שרב שאול דוד אמר, אני חושב, ניקח שתי נקודות בתוך הדברים, גם על הלימוד זכות וגם העניין הזה של לעורר את הטוב. אז אני חושב אחת התכונות המאפיינות של גרמם היה שהיא יכלה לנתח מישהו בשתיים שלוש מילים קצרות, והיא תמיד קלעה בול. ועם כל זה, אף פעם זה לא היה משהו שהיה בו איזה רמז או איזה שמץ של משהו שהוא לא טוב, תמיד רק טוב, ותמיד ללמד זכות. אז זה נקודה, עוד נקודה שהייתה עצמה. הרב דוד בן עזרא, רממה, השתתפה בשיעורים שלו קבוע במשך 15 שנים. היה שלב, שהיה שלב האוטובוסים. אז האוטובוס הגיע עם אוטובוס וחזר עם אוטובוס, וגרמפה חיכה לה שהיא תגיע בחום, בגשם, בחושך. והיה שלב אחר כך של... היה קצת מסובך עם אוטובוסים, אז התחילה אופרציה של מי לוקח ומי מחזיר. אז היה יום שני, שזה היה ה... זו הייתה המשימה של הבנות. זה הולי מנה. מי לוקח ומי מחזיר, ולא משנה אם זה תלכה, אבל השיעור היא הלכה בשמחה, הריצה שלה לשיעור והחשק שלה לשיעור זה היה משהו מדהים. הרב בן עזרא, בבקשה. אני חושב מורה ורבותיי, צריך לדעת לו שהשיעור שלי היה חשוב, אבל חשוב היה בשביל הלימוד. המנוחה טובה אלקה בת רבי יחזקאל הכהן הפקידה את נשמתה בראש חודש אב. לא יכולנו להספידה בימי ראש חודש, לא מספידים בהם. וזה בעצם סימן לצניעותה הכשרה, שגם ביום תירתה לא נותנת לנו לספר בשבחיה. נמלא את חובתנו היום במה שמגיע לה. חכמים שאלו בגמרא, האם ההספד הוא יקרה דחיה או יקרה דשחבת? זאת אומרת, האם ההספד הוא כבוד המת או כבוד החיים? בעצם, איך ניתן להבין את הביטוי הזה ומה הספק? אפשר שנעזר בגמרא בשבת, אמר רבי שמעון בן פזי, אמר רבי יהושע בן לוי, משום בר כפרה. כל המוריד דמעות על אדם כשר, הקדוש ברוך הוא סופרן ומניחם בבית גנזיו. שנאמר, נודי ספרת, אתה שימה דמעתי במודיך, הלא בספרתך. לא ניכנס לפסוק של תהילים, אבל נראה שהגמרא דבר ראשון רוצה להבדיל בין להוריד דמעות ולבכות. היא אומרת, כל המוריד דמעות על אדם כשר ולא כל הבוכים. דבר נוסף, איך סופרים דמעות? דמעות אפשר אולי למדוד בנפח. וכל שכן, איך גונזים אותם? הקדוש ברוך הוא סופרם ומניחם בבית גנזיו. זה התייבשו. בדרך כלל הבכי הוא ביטוי לפורקן רגשות לחצים על הנפש
בעיתים ובזמנים של שמועות רעות. הסתלקות קרוב מפעימה את הנפש שנגאלת על ידי הפכת. לאחר שרגעים אלו עוברים, חוזרים הגעגועים אל היקר והאהוב לנו וחולפים לפנינו נגד עינינו וזיכרוננו את הליך חייו, את מידותיו התרומיות, את ערכיו האישיות, ועל כל מידה ומידה טובה מזילים דמעה. דמעה איכותית, שאין לה מידת נפח, אלא ספירה של מעלות טהורים. ולכל תכונה של המנוחה היקרה, פועלת לרכך את הלב, להעצים את הרצון. מכל מטען המידות הנעלות שניתן לספור אותן, יש כאלו שמשאירות את הרושם החזק בלב, אבל מרגישים שאין אנו יכולים להידמות ולהידבק בהם הלכה למעשה. מעלות אלו יישארו בבית גן הזהב של הקדוש ברוך הוא, והוא מכיר את עוצמתן והשפעתן גם לאחרי הסתלקותה של המנוחה. ולזה רמזו רבותינו על ההספד שהוא כבוד המת. אבל יש הליכות חיים שנראים לנו בהישג יד, שנוכל ללכת בדרכיו, גם בתנאי חיים חדשים ושונים ממה שהיו בדורות שלפנינו, על דבקותנו במידותיה אלו של המנוחה. ההספד הוא כבוד החיים. חובה עלינו וחובה עליה להעלות על נס את קביעותה ותמידותה בלימוד התורה, באהבת תלמידי חכמים, בדיבוק החברים. כבד תלמיד חכם, גאון וישר, מידות אלו היו כבר בתרמיל ילדותה, ולא בזה מעלתה. היא ידעה לפתח, להעצים ולהעלות אותן ברמות אישיותה. 15 שנה, למול עיניי בתמידות מופתית, השתתפה בשיעור השבועי. הייתה מעדיפה לימוד תורה על נוכחות בחופה ונישואין. פעם ממש סיפרה לי ואומרת לי, יש לי הזמנה, והייתה לי התלבטות, האם ללכת לחופה או לבוא לשיעור. מיד החלטתי, אני באה לשיעור. אמרתי לה, מה עם שמחת חתן וכלה? אחר כך. והייתה מגיעה בכל תנאי מזג אוויר ובכל קשיי תעבורה. לציין שהייתה מכינה שיעורי בית. כשהייתי נותן איזה סיכום או הכנה לשיעור הבא, בשיעור הבא הייתה מגיעה עם הדף. אמרתי, הנה השיעור. אמרתי לה, לא יודע אם את כבר בכיתה א' או ב', את זה לא פגשתי. יורשה לי לומר כאן במרכאות שבחן של בנותיה שהיו מסייעות ומסיעות אותה מכוכב יעקב לירושלים, או מירושלים לכוכב יעקב. ונראה, הבנות הבינו שגדול המעשה יותר מן העושים. שכרכם כפול מן השמיים, ומתקיים בכם הכתוב, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך ולמען ייטב לך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. הייתי מקפיד בעצם, כשהייתה נכנסת, לבקש מן הקהל לעמוד, בזה שנוכל לקיים מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. היה בא גם מפני שיבה וגם מפני זקן, כי זקן זה שקנה חוכמה. ומידה מעניינת הייתה בה, שעם הגיל שלה הייתה רגישה לחידוש. אנחנו יודעים עד כמה איזה ראשי, מי שמגיע לגיל 70-80, קצת מתחיל להיות מקובע בתוך התפיסות שלו.
והחיתוש כשיר. אבל היא, כשהייתה שומעת איזה דבר, הייתה אומרת לי, אבל לא ככה למדנו. אבל very good, very good. המידה הזו מזכירה לי גמרא במסכת יומא, שאומרת, קנו רבנן עני ועשיר ורשע באים לדין. לעני אומרים לו, מפני מה לא עסקת בתורה? אומר להם, עני הייתי ותרוד במזונותיי. אומרים לו, כלום עני הייתה יותר מהילל? כל הסיפור של הילל על הגג, עם השלג, ועד שהורידו אותו. אבל אם אומר, עשיר הייתי ותרוד הייתי בנכסיי. לדעת איך המניות עולות, יורדות. אומרים לו, כלום עשיר הייתה מרבי אלעזר בן חרסון? אמרו עליו, על רבי אלעזר בן חרסון, שהניח לו אביו 1,000 עיירות ביבשה, וכנכדיו 1,000 ספינות בים, וכל יום ביום נוטל בנות של קמח על כתפו, ומהלך מעיר לעיר, ממדינה למדינה ללמוד תורה. לא נאריך בסיפור. רשע אומרים לו, מבינם לא עסקת בתורה. אומר, נאי הייתי ותרוד ביצרי. מלחמות היצר. אומרים לו, כלום נאי הייתה מיוסף. זה הסיפור של יוסף עם אשת פוטיפר. כן. אם כן, אף אחד לא יכול להיות מציל את עצמו משום טענה כדי שלא ללמוד תורה. גמרא זו היא מודל לכל המעצורים והמטרידים את האדם לעסוק בתורה ולקבוע עיתים לתורה. העני מצד החיסרון, חסר לו פרנסתו. ויש הרבה חסרונות. אדם היום טוען, חסרים לי השרירים השכליים, והתמודד עם סוגיות של גמרא. אני אדם פשוט, אין לי יכולת לרדת לעומק מחשבותיהם של חכמים. אבל לעשיר המחסום הוא נכסים יתרים. עודפי ייצור, השכלה גבוהה, ולכן אינו יכול לעסוק בחלק הפשט. אם אין מי שירמד לו קבלה וזוהר וסודות תמירין וחילאים, אין לו מה ללמוד. מודל הרשע היום הזה, היום, זה האדם הכבול בתוך הכפר הגלובלי של ימינו. כל אחד צריך להיות מודע לכל מה שמתרחש בעולם. הפוליטיקה, האומנות, הספורט, הכלכלה, התעשייה, המדע, הטכנולוגיה, האפליקציות שמתחדשות מיום ליום. והשאלה, איפה יישאר לי זמן ללמוד תורה? אלה הם האתגרים של דורנו מול לימוד התורה. אבל טובה אלקם עברה כל המשוכות, כל המחיצות וכל החציצות שעמדו לנגדה. כשישאלוה בבית דין של מעלה, קבעת עיתים לתורה? היא תוכל לענות בפנים מאירות, מאירות, כן, קבעתי. נסיים בסימן ברור שביום הסתלקותה של המנוחה לראש חודש אב, יום הסתלקותו של אהרון הכהן. אמר רבי עמי, למה נסמכה מיתת מרים לפרה אדומה? לומר לך, מה פרה אדומה מחפרת? אף מיטתן של צדיקים מחפרת. אמר רבי אלעזר, למה נסמכה מיטת אהרון לבגדי כהונה? לומר לך, מה בגדי כהונה מחפרים? אף מיטת צדיקים מחפרת. בעצם הכפרה כאן במקרה, היא מגיעה לנו על ידי ההתעוררות להחזיק בדרכים הטובים של הצדיק אהרון או של הצדיקת מרים. ושני מיני כפרות יש לנו פה. כפרת פרה אדומה מעלה מטומאה לטהרה כשמזין על הטמא. אבל אין הוא יכול להיטהר על ידי שמזין על טמא אחר. אבל בגדי כהונה, הכהן הגדול לובש אותן וכל הקהל מתכפר על ידו.
וכן בדרכי הצדיקים. יש שבילי חיים שיכולים הקרובים לצדיק, לצדקת, להתהלך בהם ולהתנחל בהם. ויש נתיבים שמיוחדים להם, ואין יכולתנו להידמות להם. אבל זכר מעשיהם משרים בנו מוכנות ועזרה בכללות החיים הטובים והשלום, תהי נפשה צרורה בצרור החיים. כוח, הרב בן עזרא. אפרופו הרב בן עזרא הזכיר שיעורי בית, שהייתה מכינה שיעורי בית, אז אולי לא בכדי, היום בדיוק התחילה שנת הלימודים. בין היתר, היא הייתה מחנכת דגולה. אני חושב שהיא תמיד, היא ידעה איך להוציא על ידי שאלות, מין שאלות מנחות כאלה, שני דברים, גם לעורר סקרנות, בלתי רגילה, וגם לדעת להוציא את זה, שזה יבוא מהאדם עצמו, מהילד עצמו. לשאול שאלות מנחות כאלה בצורה כזו, והעיקר זה לעורר את הסקרנות, שזה החינוך הכי גדול לעורר סקרנות. הדרה, המסירות אין קץ שלה לאורך השנים, יום ולילה. כל יום, שבת, חג, בחורף, בקיץ, קשה, קל, הדר הרבה. לפני שאתחיל לדבריי על אימא, אני רוצה להודות לילדים שלי שהבינו את המצב בתקופה האחרונה, תקופה מחלתה של אימא, ובהיותי להם אימא וסבתא טובה המטפלת בהם. וזה עוזרת להם, כי היינו עסוקים על עוסק במצווה, פטור ממצווה, ואנחנו הבנו שהמצווה שלנו באותו רגע היה מצוות כיבוד אם. אז אני מודה להם, לכולם, על הבנתם בדבר, וכולם נרתמו למשימה, ובאמת גם בסותיי ובעליהם, והילדים שלי, בעלי, אז השתדלנו לעשות מה שצריך לעשות, ברוך השם שזכינו. פעם התקשרו לאימא, לא פעם, כמה פעמים התקשרו, כי חשבו לעשות איזשהו מועדון לגיל הזהב ביישוב. והתקשרו ושאלו אם היא רוצה, ושאלו אם היא רוצה להשתתף בפעילות שהם רוצים לארגן בשביל הגיל הזה, והיא ענתה להם בשלילה. עכשיו, אחר כך היא פנתה אליי והיא אמרה, אופה, מה אני אעשה עם הזקנים האלה? בעיני רוחה היא הייתה צעירה, ובאמת היא הייתה צעירה. אז אני רוצה לעבוד על ניסיתי לנתח מה גרם לצעירות שלה, ובאמת זה היה צעירות בלתי רגילה, צעירות עדנה, התחדשות. אז ראיתי שיש שלוש נקודות. כן, אז נקודה ראשונה, אהבתה לתורה ולימוד התורה. הדבר שני, עין הטובה שהיה בה. דבר שלישי, רצון הנתינה הבלתי פוסקת שלה וחלומות לעתיד לעשות עוד עשייה ועוד עשייה נוספת. הנקודה הראשונה, אהבתה לתורה. אחרי שפאפה נפטר, אנחנו ילדים קנינו למחשב, ובגיל 89, התחילה ללמוד איך להשתמש בזה, היה לה אימייל, והיא יכלה לראות תוצאות בדיקות במחשב, אך החשוב ביותר, היא יכלה לראות שיעורי תורה במחשב. כמה פעמים נכנסה אלינו לדירה, כולה התלהבות. אתה מוכרחה לראות את השיעור של הרב דינוביץ' על הפרשה, he was brilliant! ואם ראיתי את השיעור אחר כך, כי היא השאלה, נו, ראית כבר, אז היו יכולים לדסקס על זה ועל התוכן. בלימוד היא למדה עם בנה, עם בעלי שהיה כתב, כך היא למדה חברותה עם ביתי איילת השחר, הם למדו שמונה פחקים לרמב״ם, ואחרי כל שיעור היא הקלידה את מה שלמדה, שהיא סיכמה בזמן השיעור, היא הקלידה במחשב, ואז הוציאה חברת על הלימוד, וכן למדו ספרי הנביאים, והיא רצה להבין עד עומקם של דברים.
אז אם הם למדו את זה, ספרים של חגי וזכריה, הייתה צריכה לדעת מה היה באותה תקופה. אז הייתה צריך להסתכל בספרי היסטוריה על בית שני ומה היה באותה תקופה. זה לא מספיק ללמוד את התנ"ך וגם מה שהיה מסביב. אחר כך גם היא למדה עם הנכדה שלי, הנינה שלה, מרים, והם למדו כמה וכמה ספרי ספרים של בעלי, על השיע, הפירוש שלו, על הפרשה. הלימוד לא רק קישר אותה לנותן התורה, שהוא אין חי וקיים, אך תורת הנצח והעמל בו עם הדורות הבאים, בן נכד נין, נתן לה גם הלחלוכית העדנה וממד הנצח, זה קשר בין הדורות, ממעמד הר סיני הדור האחרון. הנקודה השנייה, העין הטובה שבה, חוסר העברת שבט הביקורת. אמירת דברים בדרך עדינה כדי לא לפגוע, היות וגרנו תחת אותה קורת גג במשך 13 שנים, זכיתי לבלות שעות על גבי שעות במחיצתה של אמא. הרבה הרבה דיברנו יחד, בטוב אדוריין, היא סיפרה לי על התקופה של הילדות שלה, תקופות שונות, שהיא הייתה באנגליה, וכן על סיפור האגדי, איך היא פגשה את גרנפפה, וכן תחילת נישואיה. השינוי הגדול כל כך מהחיים התוססים בלונדון והעברה לעיירה קטנה של קלרנס, ולפעמים בשינוי במקום, בחברה ומנטליות, דברים שקרו לה היו פוגענים. והייתה מספרת אחר כך אומרת, כאילו לעצמה, יכולתי לחוס ולעשות איזה סיפור, אך לא עשיתי. וראיתי שזו אישה שלא שומרת טינה בליבה, לא מסתכלת אחורנית, אך אינה לעתיד תמיד. אומרים לאשתו של לוט, היא הסתכלה אחורנית ונהייתה לנציב מלח. מה המשמעות של הדברים האלה? אדם שמסתכל אחורנית, חי בעבר, בכאב של מה שהיה, הוא נשאר שם. זו המשמעות שהפכה לנציב מלח, הרי המלח הוא גורם משמר. היא לעומת זו, הסתכלות שלה הייתה לעתיד. אפילו שבעלה האהוב, הרב משה זצ"ל נפטר, והיה לי מאוד קשה, ואנשים שאלו אותה, מה שלומך? היא הייתה עונה, I'm continuing, אני ממשיכה. צריכים לצעוד קדימה. וראה טוב ירושלים, וראה בנים לבניך, שלום ישראל. הסתכלות של לראות הטוב בכל אחד ואחד, זה נתן לה החיים והמשכיות. והנקודה השלישית, תכונת הנתינה הבלתי פוסקת לזולת, וחלומות לעתיד ועשייה נוספת. אמא לא התרכזה בעצמה, הסתכלות שלה הייתה מחוץ לה. איך אפשר לעזור לזולת, כוח הנתינה? אפילו בחודשי חייה האחרונים, כשהייתה חולה וזקוקה לשהות אדם נוסף איתה סביב השעון, ונאלצנו לקחת עזרה בנוסף למשפחה שנרתמה בגאון המשימה, היה לה חשוב לדעת שאנשים ששילמנו להם עבור השעות שהיו איתה, גם הם ייהנו מזה שהם איתה, ושזה יעזור להם לפרנסה, שהם גם מרוויחים מזה, וזה גם לטובתם. אדם אחר היה יכול לחשוב, אוי, כמה כסף צריך לשלם, אבל הסתכלות שלה של אמא הייתה, כך היא גם נותנת ולא רק מקבלת. היא עוזרת לאלו שצריכים את הפרנסה. כוח זה היא שאהבה מנותן הכל. השם הוא היטיב, הוא מיטיב, הוא ייטיב לעולם. והיותה מחוברת לאל חי וקיים, נותן הכל ודבקה בו בדרכו של הנתנה, קיבלה חיות. וכך סיפרה לי בשבת ששהינו איתה בבית חולים כחודש לפני פטירתה, שיש לה תוכניות לעתיד. היא רוצה לכתוב ספר על יחסי אנוש, יחסים בין אדם לחברו, שכל אדם הוא שונה. והיא סיפרה לי על חלום שחיים כבר הזכיר, את רצונה לארגן מסיבת הודעה גדולה כשתצא מבית חולים ותרגיש יותר טוב. משהו גדול בשביל כל הנכדים והנינים, עם דברי תורה ועם נפחים בשביל הנינים, ואוכל, ואולי כמה מהנכדים ינגנו, והיא שאלה את שעוד דיימן, האם הוא מרשה שהיא תשתמש באחד מהחדרים הגדולים בישיבה כדי לעשות את המסיבה? סעיסה בבינייך וראי כולם, בעונק בצו באו לך, בנייך מרחוק יבואו, ובנותייך עצה תאמנה. לא זכינו שתעשי את את מסיבת הודיה, אך באנו כולנו לכבודך אמא. אסיים שתי נקודות קצרות בנוגע לירושה שאת משאירה לנו. אי אפשר לסיים בלי להזכיר את אבא, את גרום פפה זצל. אמא, את היית עזר כנגדו בכל מובן המילה. הטיפול המסור אין קץ
שלך עומדת לימינו של אבא בכל חייו, ודאי נתנו לו להאריך חיים כל כך הרבה שנים. יום, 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 שתי ארוחות חמות לבשל כדי שיוכל בריא וטעים. עזבת את אנגליה, אחד שהיית סגן מנהלת, מורה למתמטיקה מעולה, שדיברו עליה גדולות. עזבת קריירה מבטיחה לבוא לקלרנס, עיירה קטנה בשוויץ, בלי חיים חברתיים כפי שהיית רגילה בלונדון, ונהיית לאישה עקרת בית, עם עבודות מאוד חלקיות, כי נרתק למשימה לגדל ילדייך בגלות, להיות יהודים נאמנים. ולעזור לבעלך במה שצריך בישיבה, אם זה לפקח את צוות התחזוקה, אם זה לעשות תפריטים שיהיו מגוונים בשביל הבחורים, וגם לקבל את הבחורים כל שבת לעונג שבת בערב. התכונות שלך, העילאיות, תמיד היו לך, ומאור פנייך ליוו כל אחד שהגיע אלייך. אחראית עיקר תפקידך לטפל ולעזור לבעלך. הירושה שאת משאירה לנו היא אותה הרמוניה בזוגיות שזכית בה, האהבה ששרתה ביניכם, ובטביעות כפי שאומרים, זכו שכינה ביניהם. תמיד אמרת לי, איך שאת לא מבינה, למה לנעמי ביתך? יש כל כך הרבה עבודה במטפלת זוגית. אופה, מה כל כך קשה שאנשים, בעל ואישה, יסתדרו ביניהם? תושבי כוכב יעקב זוכרים עד היום, איך אבא היה מחכה לך בערבי שני בתחנות האוטובוס שתחזרי מהשיעור שלך, ואיך כל יום שישי היה קונה לך פרחים במכולת לכבוד שבת. יהי רצון שנשכיל ללמוד מכם גם בנקודה הזאת. ואסיים בנקודה האחרונה מקטע מהגמרא שאת אימא הבאת כמה פעמים באירועים שונים במשפחה בדבר תורה שלך. הקטע ממסכת יבמות מסופר על רבי יצחק בר מיסנא, פעם עמד את מפתחות של בית המדרש ברשות הרבים. ובשבת לא יכלו לפתוח את בית המדרש, חיפשו בכל מקום ולא יכלו למצוא אותם ולא ידעו מה לעשות, לא יכלו להיכנס לבית המדרש. כשפגש רב יצחק בר ביסנה את רב פדד, הלאה נתן לו רעיון איך יוכלו לפתוח בית המדרש. תמצא ילדים קטנים וילדות קטנות ותקחו אותם לאותו מקום בו הלכו לאיבוד המפתחות, הם ודאי ימצאו אותם, יחזירו אותם. לא אכנס לסוגיה הלכתית כפי שאימא גם לא התייחסה אליה, אך כל פעם סיפרת את הסיפור בגמרא, העיניים שלך נדלקו ונוצצו, והיית שואלת, ומה נוכל לעשות כי בית המדרש נעול? מי ימצא את המפתחות? ומי בסוף מצא את המפתחות? ילד קטן מצא אותו, וכן יכלו לפתוח את בית המדרש שוב. ומה משמעות הסיפור? הרי אנחנו חיים את חיינו ולומדים ומקיימים מצוות, אך איך נדע? מה שלמדנו, את מה שלמדנו וקיימנו, לזה יש המשך. התשובה היא שמפתח להמשך לימוד התורה וקיום המצוות, המשכיות בית המדרש נמצא בחדר בדור החדש, בצאצאים של אימא שלנו, של בנינו, של בני בנינו. היום אנחנו כולנו יתומים מאימא, ממאור פניה, החיסרון מאוד גדול. הקשה ביותר הוא שנבצר מאיתנו לקיים מצוות כיבוד אם. אך כפי שהסבא הסביר במאמרו על הקדיש, ברי מזכה אב, הילדים מזכים את ההורים. אמנם האדם הולך לבית עולמו, אמא, כבר את לא איתנו, אך נשמתה קשורה אלינו. כל מצווה, לימוד תורה, מעשה חסד, נתינת צדקה שאנחנו עושים, מזכים לה ונותנים לה עוד עילוי נשמה ועוד עילוי נשמה, והיא ודאי יושבת קרוב לכיסא הכבוד. נמשיך אנחנו להוסיף לה ממצוותינו. אנחנו צאצאיה, המשכיות הדורות, בערבון לשמור את בית המדרש פתוח ונצחיות התורה. תהי נשמתה צורה בצורה אחריות. דברים היוצאים מן הלב ונכנסים לתגובות כולנו. אנחנו נעבור עכשיו לסרטון שמדבר ליד עצמו ושושי, בבקשה. ערב טוב לכולם. אנחנו נעביר לכם עכשיו סרטון שאימא דיברה לפני 3 שנים, עשינו אירוע להשקת הספר הליכוד ולתורה, השקת הספר של אבא. אז אימא לא רצה לדבר, אבל נחום, נכד, מאוד מאוד ביקש ממנה, ובסוף היא
מודרה, ולא... לא פתק. ונפניכם עכשיו, הסרטון שבע דקות. J'avais déjà, dit plusieurs fois la home que fallait faire mettre sur le programme. Et il a insisté, il m'a demandé tellement de fois, je ne pouvais pas refuser de dire quand même quelques mots. Peut-être que je raconte une petite histoire. Il y a quelques années, c'était le Rosh Shabbos Lifnei Rosh Hashanah. J'écoutais à la radio de Racha, j'écoutais à Madame Selichot de la grande synagogue de Tel Aviv. Et la personne qui a parlé était le grand rabbin Lor, Meir Lor. Et puis j'étais très impressionnée de son dracha. Et il a parlé sur le. Il a parlé un des sujets de son dracha. C'était le pasuk dans. Je crois que c'était. Parshat Nitzavim, le Sefer Devarim, dans lequel c'est marqué. Que si le Bnei Israël ne tient pas la Torah, et qu'il ne tient pas les mitzvot, il ira en exil. Et le mot qui a été utilisé dans le pasuk dit Ve'yishlachem otam. Le Abba quand faut sa haute. Vishlachem, ça veut dire va les renvoyer dans tous les coins du monde. Et dans le mot Vayishlechem, le lamed est grand. Il a parlé beaucoup longtemps sur ce lamed, et puis il a dit que le lamed est grand, et c'est, je crois que c'est la seule lettre dans toute la Torah qui est écrit grand, pas écrit dans un grand et normal, c'est écrit grand. Cela dit, la raison pourquoi c'est grand, le lamed est grande, ça signifie le mot limud. Et que lorsque le Bnei Israël ira en exil, ce limud va les sauver, les empêcher d'être perdus comme tous les autres peuples. Comme ça. Il est assez brillant comme il a parlé. Après, j'étais tout impressionnée de Dracha de Ravla. J'ai dit à mon mari, c'était déjà minuit, c'était très tard le soir. Tu sais, Moshe, j'ai entendu parler de Ravla, c'était vraiment très intéressant. Et puis il a dit, la mode dans le pasuk Vayishlechem signifie que. Le limud va sauver le peuple d'Israël quand ils vont en exil. Le limud Torah. Qu'est-ce que Moshe a dit? Ah, le lamed. Le lamed, c'est la lettre au milieu de l'alphabet. Ça veut dire qu'il ne faut pas être kitsonné. C'est comme ça. On a mis toute son Torah dans cette petite phrase. Ce soir à minuit, tout en Torah, il faut faire une harmonie entre le Aleph et le Tav, et le Lamed, et faire une harmonie entre les kids, il ne faut pas être kids en lit, il faut trouver l'harmonie dans chaque chose, dans toutes les différentes approches à des choses. Et moi, je peux ajouter aussi, parce qu'il y a le même à côté du lamed, so you get the emet. So emet, so the lamed, pas de kitsoni, c'est toujours le emet. Et c'est comme ça. Donc, tu crois pas, je pourrais vous raconter une autre histoire si vous voulez, mais je crois que ça suffit.
encore une petite histoire, si ça vous souvient. C'était quelques jours, c'était le 8 Tichri, et je l'avais écrit dans le propos, de, l'avant-propos de mon de livre. Erev Yom Kippur, c'est le 9 Tichri, c'est le 8 Tichri. C'est Toshin Alef, Toshin Ayin Alef, Ani Koshevet. Moshe était à l'hôpital. Et puis, ça veut dire deux jours avant Yom Kippur. So, le médecin à l'hôpital lui a demandé, qu'est-ce que vous, monsieur, quel âge avez-vous? So, il a dit, Tishim v'shalosh v'chetzi. So, le médecin lui a dit, qu'est-ce que vous dites, chetzi? Un petit garçon, chetzi. Il a dit, sachez que chaque jour, c'est important, chaque minute, quand rega, c'est important. Et il faut utiliser dans la vie quand rega. Et c'était un jour, il est décédé. Et puis, heureusement, il nous a quittés. C'est comme ça, ça tue aussi toute sa. Philosophie de la vie, que chaque chose qu'on faisait, chaque jour, quand c'est important. Chaque jour est important. Et je veux remercier quand même à tout le monde d'être venu ce soir. C'est vraiment, pour moi, c'est un nechama, je peux dire. Et merci beaucoup. עוד יד הקסה, פירוש רש"י. שעה קטנה, מדבר אחרי גרוממון, זה ככה... כשהייתי בת 10, לכבוד יום ההולדת, קיבלתי חבילה בדואר מגרוממון וגרוממון, חבילה שנשלחה משוויץ. הייתה חבילה ככה גדולה ויפה ומאוד מאוד מסקרנת. וכשפתחתי את החבילה, גיליתי בפנים שוקולד. היו שם המון המון שוקולדים, בכל מיני צבעים, בכל מיני גדלים, בכל מיני צורות, בכל מיני טעמים, והיו להם עטיפות צבעוניות עם דמויות מאוד מאוד מתוקות של כל מיני בובות, ואני זוכרת שעשיתי אוסף, ככה כמו אוסף של בולים, עשיתי אוסף מהעטיפות של השוקולדים, נדבקתי אותם ככה במחברת, וזה היה באמת המתנה הכי מתוקה, תרתי משמע, שקיבלתי בחיים שלי. אני חושבת שהרבה אנשים גם מסביבי נהנו מהמתנה הזו, כי מן הסתם לא אכלתי את כל השוקולד הזה לבד. אבל המתיקות הזו באמת... אני לא זוכר את השוקולד הזה. לך לא נתתי, היינו כל הזמן... נתתי רק לחברים. אבל באמת, המתיקות הזו באמת מלווה אותי עד היום. וכשאני חושבת על זה, באמת, מתנה מסבא ראש ישיבה וסבתא רבנית, זה מה שהם מקבלים שוקולד? אז אולי היה יותר נכון לקבל... איזה סט של ספרי קודש, חמישה חומשי תורה, מחזורים לחגים. שוקולד, שוקולד זה סופר העולם הזה, זה הנאה לחושים, זה הטעם, זה הרשרוש של העטיפה, זה העולם הזה. אבל אני חושבת שדווקא המתנה הזו היא מאוד מאוד מבטאת את גרוממון, ומאוד מאוד מתאימה לגרוממון. אגב, זו לא המתנה המקורית היחידה, הייתה, אני לא זוכרת את כל המתנות שקיבלתי מהם, אבל באחד הימי הולדת קיבלתי איזה אלבום של ציורים אימפרסיוניסטיים של רנואר ושל מונה ועם כל מיני... אז זה... אבל גרוממו באמת ידעה ליהנות מהעולם הזה, היא ידעה לחיות את העולם הזה על כל יופיו ועל כל גוונה, ולא היה בזה שום סתירה אל הקודש. זאת אומרת, באמת, גרוממו וגרומפפה היו אנשי קודש, אבל באמת שחיו חיים כל כך מלאים, ואת כל האסתטיקה, וטיולים, ובערוב ימיה גם הטכנולוגיה, המחשב והפלאפון, אני זוכרת שלימדנו את איזה יום, לא זוכרת איזה אירוע זה היה אצל ההורים שלי, וגרוממו פשוט ישבה עם הפלאפון של אחד הילדים, והתחילה לשחק, והתחילה לשלוט במשחק ככה ממש... אבל כל דבר שהיא עשתה היה באיזושהי מדרגה של קודש. אני חושבת שהיה שם איזשהו אמת. משהו מאוד, מדרגה של אמת שבה, אם אפשר להגיד, הרצוי והמצוי נפגשים. זאת אומרת שכל דבר שהיא עשתה
היה הדבר שהיה צריך לעשות. כלומר, אם היא עשתה, סימן שזה, שזה היה הדבר הנכון. ואני חושבת שלא היה איזשהו קצה של חול וקצה של קודש שהיה צריך לגשר ביניהם באיזשהו אופן, אלא הכל התעלה והכל היה באיזושהי מדרגה של, של, של אמת טהורה, של איזושהי אמת מרוממת. היא התגלמות של בכל דרכיך דאבו. כלומר, באמת גרומרמו ידעה את הקדוש ברוך הוא בכל דרכיה, והיה אפשר לחוש את האמת בכל דבר שהיא עשתה. ואגב, אם נחזור לשוקולד, כאולי מאפיין את הנאות העולם הזה, אז אפשר לראות שבתוך המילה שוקולד, חבויות האותיות של קודש. עכשיו, הדברים שראינו ככה שגרומרמו אמרה בסרטון, אז גרומרמו ככה באמת תמצאתה את התורה של גרומפפה עם הלמד בין האלף לטף, והיא הוסיפה את הנדבך משלה, את המם, את האמת. ובעצם היא תמצאתה, אני חושבת, את הפילוסופיית חיים שלה, שלא להיות קיצוני, אבל תמיד לחיות את האמת. כי זה היה החיים של גרומרמו, חיים מלאים מאלף ועד תף, חיים של האמת בכל המכלול. ואם נאמר על הקדוש ברוך הוא שחותמו אמת, ואני חושבת שהחותם הזה של הקדוש ברוך הוא באמת דבק בגרומרמו, שחותמה אמת. כבר כשהייתי ילדה, בעצם תמיד כשתיארתי את גרומרמו, שסיפרתי עליה, אמרתי שהיא דמות מאוד אצילית. איכשהו זה התואר שהתחבר לי לגרומרמו, האצילות. ואני חושבת שהאצילות הזאת שהרגשתי ממנה זה אולי באמת האמת הזאת, היא הגבוהה, המרוממת הזו, ואם זאת כל כך פשוטה שפשוט קרנה ממנה. ולא יודעת, להיכנס לבית של גרומרמו וגרום פפה זה היה להיכנס לאיזשהו מקום של קדושה. זאת לעבור את סף הדלת ולהרגיש שזה מקום שהשכינה שורה בו, כמו שנכנסים לבית כנסת. משהו באוויר היה אפשר לחוש שם. גם כשלא דיברו שם דברי תורה, גרומרמו שפעה תמיד דברי תורה, אבל גם שפעה דברים של יום יום, ואיך הילדים, ואיך העבודה, ואיך העוגות, ואיך העוגיות, ובתוך כל זה הייתה איזושהי רוממות של קודש. ואני מרגישה שגם שאני אישית לא זכיתי ללמוד חברות עם גרומרמו באמת, כמו שזכו חלק בכל הדורות באמת, בצאצאים של גרומרמו, אבל אני מרגישה שיינקנו ממנה תורת אמת, תורת חיים, ממש בעצם היותנו צאצאיה. לפני שבוע בערך אמרתי לאימא שנראה לי שאני לא קולטת שגרומרמו איננה. זאת אומרת, אני לא מפנימה את זה שהיא נפטרה. ואני חושבת שאולי החוסר הפנמה הזו הוא לא סתם חוסר הפנמה. כי יש דברים נצחיים שלא מתים, זאת אומרת, יש ממדים שהם באמת ממדים של נצח. וחז"ל אמרו על שני אנשים את המושג לא מת, על משה רבינו, איש התורה, ועל יעקב אבינו, שמידתו הייתה מידת האמת. וגרומפפה כתב ממש בכתיבה האחרונה שלו, בפירוש האחרון לפרשת וזאת הברכה, ממש סמוך למותו, הוא כתב על משה רבינו שלא מת, והסביר שמשה רבנו חי בתוכנו בזכות התורה הגדולה שמלכי לנו. ואני חושבת שכל אחד ואחד שקרא את הדברים הרגיש עד כמה כמשה, כן משה, וכמה גרומפפה ממשיך לחיות איתנו בתורה הגדולה שמלכי לנו. ואני מרגישה שגרומרמו ממשיכה לחיות איתנו באמת הזאת, הנצחית שלה. ואני רק מתפללת שנצליח להמשיך לחיות את האמת הזו ולחיות איתה את גרומרמו. ויתרומם עם האמת הזו, ובאמת שכל העולם ימשיך להתבשם ממנה. אז זהו, רק עוד נקודה אחת קטנה שאני חייבת לשתף אתכם, משהו מתוק, מתוק שנהניתי לגלות, וכל אחד יכול לפתח את זה לאיזה כיוון שהוא רוצה, ואולי למצוא בזה רבדים עמוקים. אז בגמטריה, המילה האמת שווה בדיוק למילה שוקולד. דברים כל כך הרבה מתוקים. דוקטור אידה אקרבון, ברשותך. היא חברה של גרומרמו, הייתה הרבה שנים במונטרה ולאורך השנים פה בארץ. שני הבנים שלה למדו במונטרה. והיא שלחה מכתב תנחומים, שתניה תרגמה.
אני רוצה לקרוא לכם. פניה היפות לא יאירו יותר את סביבותיה. ההומור והאור שלה הלכו למקום אחר. חפצה להצטרף לבעלה האהוב, שבלעדיו החיים לא היו מה שהם היו, שנשמתה תנוח בשלום. לאחר מעבר אחרון כל כך קשה, היא משאירה אחריה הרבה חיים יפים וקדושה. כל המשפחה הכה מיוחדת וכל התלמידים של הישיבה תמיד עבורם הייתה עם טקט ודיסקרטיות שבטבעיות באו. ביחד עם הרב משה זצ"ל היו זוג לדוגמה שהשאיר חותם לדורות. צעירים שעברו לידיהם ביחד זרעו את הטוב של חוכמת תורה אמיתית. ומשאירים להרבה מאוד אנשים לפיד המאיר את דרכם, עם יושרה וטוב לב, אותנטיות וכנות. עבור כל הדברים האלו אנחנו רוצים להודות להם ולקדוש ברוך הוא על שהיו שם בדרכנו. בידידות נאמנה ואיתכם בעצב, עידה אקרמן. תודה רבה. רבקה, בבקשה. ברשות אחי, שאול דוד, הרב שאול דוד, ואשתו אדרה, וברשות אחיותיי המקסימות, שושי, טניה ונעמי, והיינו באמת ביחד בחודשים האחרונים, כולם עוזרים אחד את השני לעבור את התקופה הלא פשוטה הזאת. וכולם תודה אישית לכל אחד ואחד. הרבה דיברנו היום בערב על המאפיין אולי הכי בולט של אמא, אהבתה ללימוד תורה. אני לא רוצה לחזור על כל הדברים היפים שכבר נאמרו, ונעשה את זה מאוד קצר, אבל אני לא יכולה לשכוח שכשהלכנו לבקר אותה בכוכב יעקב, היא ישבה בשולחן, היו הרבה ספרים על השולחן, חומש, תנ״ך, רמב״ם, כוזרי, מה עוד? ומחברת, וכבר דיברנו שהיא סיכמה את השיעורים. ואני חושבת שהתמונה הזאת חייבת להישאר ככה חזק מאוד בתוכנו. ובעצם זה לא רק מכוכב יעקב שאנחנו ראינו את זה. כמו שאתם יודעים, גרנו במונטרו, בקלרון, עיירה קטנה, עם מעט מאוד משפחות יהודיות. הלכנו לבית ספר מקומי עם הגוי, היה רגיל. ובהפסקת צהריים, שמע זה היה מפוצל, הבית ספר, בין 12 ל-2 היה מפוצל, תמיד היה לנו שיעור עם רב, או בסוף יום הלימוד, ב-4 או 5, גם למד. אז בשעות הפרטיות האלו, אני בטוחה שהדבקנו גם כן את כל הלימוד שלומדים בבתי ספר בארץ. הלימוד הזה הוא היה אינטגרלי ואף אחד לא שאל למה חברים הולכים לשחק פוטבול או הולכים יותר נכון באופניים, עם האופניים, אנחנו הולכים ללמוד. וזה נשאר, זה בתוך ה-DNA שלנו. הירוס השני שקיבלנו ממונטרון זה היה אהבתנו לארץ ישראל, במיוחד אחרי 67, אני צריכה להודות. וברוך השם, כולנו פה, כל השבט, רוב הנכדים, ואת הילדים שלי, הילדים של האחרים, כולם, רובם נולדו בארץ, וברור שכל הנינים נולדו בארץ, ואין אף אחד שאפילו חשב, אפילו רגע, לעשות איזשהו אתנחתא ולחזור לארץ ישראל, לגלות, אפילו זמן קצר. בכל שמחה או מפגש משפחתי, וזה ראינו, אימא נתנה דבר תורה. אבל היה טקס לפני הדבר תורה. מה? כן, מה אמרו כולם? היא לא עשתה, לא הכנתי. ואז כל הנכדים והילדים והנינים, כולם ביחד, גור מאמור, גור מאמור, גור. טוב,
בסדר, אז מחפשים בתיק ומוצאים את הפתק, ואז הדבר תורה מתחיל. אז אני אנסה ככה קצת להמשיך את המסורת הזאת, שגם הבנות חייבות לדבר. בפרשת השבוע, ראה, שאנחנו נקרא מחר, משה ממשיך את נאומו הארוך ואת כל הרעיונות והמצוות לעם ישראל שערב כניסתו לארץ ישראל. המצוות, הצדק החברתי, החשיבות של עבודת השם. ויש איזה פסוק מוזר קצת, שהמדרש השתאה. בפרק י"ב, פסוק כ', כתוב, כי יחיב השם אלוקיך את גבולך כאשר דיבר לך. יבוא יום שהשם, אם אנחנו קוראים את הפסוק, יחיב את ארץ ישראל. אבל אנחנו יודעים טוב מאוד שבספר במדבר כתוב באופן ברור מה הגבולות של ישראל. לא כתוב שנכבוש יותר מזה. הלוואי שיהיה לנו כבר את הגבולות שכתוב בהבטחה, פחות או יותר מהלבנון עד הנגב, מהירדן לים התיכון. אז מה אומר המדרש? תרשו לי לקרוא. כי יחיב השם אלוקיך, שואל את המדרש, אפשר שהקדוש ברוך הוא מחריב את ארץ ישראל? אמר רבי יצחק, המגילה הזאת אין אדם יודע כמה אורכה, כמה רוחבה. כשהיא נפתחת, הוא מודעת כמה היא, שלוקחים מגילה או ספר תורה. הוא נראה קטן. רק כשפותרים אותו, אז רואים שיש כמה מטרים או קילומטרים אפשר גם לעשות. המדרש המשיך, קו ארץ ישראל. כל רובה, הרים וגבעות. יש כמו שנאמר בדברים, הארץ אשר אותו אתם עוברים שמל ומשתה, ארץ הרים ובקעות, נטר השמיים, שתי מים וכן הלאה. כשישרה אותה הקדוש ברוך הוא, מיני, זאת אומרת שיבוא יום שהקדוש ברוך הוא ישרה את השטח, כמו שכתוב בישעיהו, כל גיא ינשא וכל הר וגבעה ישפלו, ויעקב למישור, ורכסים לבקעה. אותה השעה ימדד מהי. רק יבוא יום שהקדוש ברוך הוא ישרה את ארץ ישראל, אז אנחנו נדע באמת את את הרחבות, את הגודל. אז אנחנו ננסה להבין את זה, מה המדרש באמת רוצה להגיד. אז אנחנו אומרים שהמדרש מופתע בכלל מהפסוק, שהגבולות ברורים, שהם הבסיס של חלוקת ארץ ישראל לשבטים. והם לא תלויים בכלל בכיבוש כמו אצל עמים אחרים. אז מהי החוות של מדינת ישראל, של ארץ ישראל? התשובה של מדרש מוזרה. הוא לא מדבר בכיבוש, בהתרחבות, הגבולות. אז מה זה, מה זה הרחבת הגבולות? זה אומר, על ידי דרדרות, או על ידי הרחבת השטח, יישור השטח. המדרש רוצה להבין את הרעיון הזה דרך המשל של הקלף, של המגילה. כשהוא סגרו, אמרנו, שהמגילה, ספר התורה, לוקח זה שטח קטן. כשפוגשים אותו, אז הוא רחוק. מתי אנחנו פוגשים אותו? כשאנחנו לומדים. כשאנחנו לומדים תורה. אנחנו לומדים את המצוות, לומדים איך להתנהג, איך לעבוד את השם. זאת אומרת שכל פעם שאנחנו קצת
פותרים את ספר התורה, המגילה, שהוא אומר, אז אנחנו מתקדמים מבחינה רוחנית. אז אתה הם אולי כבר יכולים לחשוב על מה אנחנו מדברים. ארץ ישראל כמו המגילה. לארץ ישראל יש תפקיד מאוד ברור. זה ארץ שמקבלת את נוכחות הקדוש ברוך הוא, ועוצמת השכינה וההתקשרות לקדוש ברוך הוא תלויה בנו. ואיך אנחנו מתקשרים לקדוש ברוך הוא? ללימוד תורה, לקיום המצוות וכו'. אז ברור שגודל ארץ ישראל לא מודדים לפי שטרה גיאוגרפית. אין שום קשר בזה. כי יחיב השם אלוקיך את גבוליך, לא יכול להיות שזה עניין גיאוגרפי. הרחבה היא עוצמת השכינה והרגישות של האדם מול הנוכחות האלוקית. מבחינה רוחנית, ארץ ישראל יכול להתרחב כמו גליל של המגילה. התרחבות לא מראה הרחבת שטחים על ידי כיבוש ומלחמה, אבל זו תנועה פנימית שפותחת שטחים חדשים פנימיים, אינסופיים, במישור הרוחני, במישור הלמדני, המדעי, הרפואי, הטכנולוגי, כל מה שאנחנו רוצים לדעת. יש לראות במדרש זה מציאות היסטורית מאוד מעניינת. השפעה של אומות העולם תמיד יחסית בגודל השטח, בהרחבה. יש אמריקה גדולה, רוסיה, סין, הם מעצמות. השפעה של עם ישראל לא יכול להיות לא במישור הצבאי, לא במישור הכוח החומרי, לא בגודל השטרה. ישראל לא יצר אימפריה וכנראה לא יצרה אף פעם. אבל ישראל פותח אופקים רחבים חדשים לאנושות. זה החוות של גבולות ישראל, במדבר הפסוק שלנו. והחיות הימים, אומר המדרש, השפעת ישראל תתרחב על כל האנושות. הנוכחות האלוקית תהפוך להיות אוניברסלית, שכולם יגידו, שם אלוקינו, שם אחד. תודה. תודה רבה לריטקה. אנחנו רוצים לקרוא לדוקטור מיכאל מגודה, שהיה אפשר לומר תלמיד מובהק של מויש, הוא ופלו ממש היו כמו ילדים בגרוממה, ותמיד גרוממה, אנחנו יודעים, תמיד שמחה מאוד מאוד לקבל אותה. אני קודם כל רוצה לומר שאני מתרגש, וזהו כבוד גדול שביקשתם ממני לדבר הערב בזכרה של אישה גדולה, אישה ש... אני בטוח שאני מדבר בשם כל תלמידי מונטרו שזכו להסתופף בצילם של אנשים גדולים של המשה ושל אדם בונצ'קו, שאנחנו זכינו באמת להכיר אנשים גדולים ודגולים, ותרשו לי להתחיל בכך שאני ארשה לעצמי להגיד לרבקה שאני בטוח שאפילו אבא שלך ואימא שלך היו שומעים את ההדרשה שלך, את הדבר התורה שלך, היו מאוד מאוד נהנים מן הדברים. אני רוצה להתחיל בכך שאזכיר שלפני 9 שנים אנחנו תלמידי הישיבה ארגנו ערב לכבודו של רב משה, לכבודה של הישיבה, ושחגגנו באופן רשמי 80 שנה ליסודה של הישיבה, ובאופן בלתי רשמי אז
ניצלנו את ההזדמנות כדי לחגוג 90 שנה לרב משה. באותו הערב ביקשנו מאנשים שונים לדבר, ובוודאי שביקשנו גם ממדם בוצ'קו לדבר. והיא פתחה את דבריה כשאמרה שמיקו מדור לדבר, אבל הוא אמר לי שהוא לא רוצה שאני אגיד דבר תורה, אלא שאני אספר איך פגשתי את המישהו. ואז באותו ערב היא סיפרה לנו, כל אלה שנכחו בערב הזה, והדברים מוקלטים. לצערי הרב עד היום עוד לא היו טכנולוגיות, הם עוד לא היו, עד שחוסר ידע טכנולוגי זה עוד לא עלה ליוטיוב, אבל אני מקווה שבימים הקרובים זאת אולי הזדמנות שנעשה את הדבר הזה ונעלה את הדברים. שווה לראות אותם, זה באמת חוויה לשמוע אותם מספרת כיצד היא פגשה ומעלה. אבל היא אמרה, באמת, אני לא צריכה לומר דבר תורה, יש פה תלמידי חכמים גדולים, אני לא צריכה לדבר. ובכך היא בעצם ביטאה את אחת מתכונותיה החשובות שהייתי רוצה לציין, וזאת תכונת הענווה. האישה הזאת הייתה אישה גדולה, גדולה מהחיים. לא פוגשים כל יום אישיות בקנה מידה שכזה. אבל היא הייתה ענווה. הייתה לה ענווה, מידת ענווה עמוקה ואמיתית. ומישהו לפני כן הזכיר את הכוח, אני חושב הרבן עזרא הזכיר את הרגישות שלה גם בגילה המופלג לחידוש. נדמה לי שבלי שנוכל להרחיב כי הזמן לא מאפשר זאת, אבל צריך להבין שהתורה ניתנה על ידי משה רבינו, שנאמר עליו האיש משה עליו לכל אדם אשר על פני האדמה. מדוע התורה צריכה להינתן על ידי האיש הענב? משום שענבה זה בראש ובראשונה פתיחות, יכולת הקשבה. ודבר השם הוא דבר אינסופי. מי שמבין שדבר השם הוא דבר אינסופי, מבין שהוא צריך להכין את הכלי המתאים לקבל את הדיבור האינסופי האלוקי. ולפעמים הגדלות או תחושת הגדלות של האדם תוחמת אותו בגבולות של גדלותו, והיא מפריעה לו לשמוע את המסר האינסופי שהוא אמור לשמוע. אנשים גדולים באמת, פתוחים באמת, אינם סוגרים את עצמם לא מאחורי חומות, לא מאחורי דוקטרינות, לא מאחורי אמיתות בנויות וחתוכות, אלא נשארים קשובים עם יכולת הקשבה. וזאת הייתה יכולתה הבלתי רגילה של... כשאני מדבר על מדם בוצ'קו, אני לא יכול שלא, אני רואה פה גם את התמונות, באמת, עליהם אפשר היה לומר, כן, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. הם היו באמת יחידה אחת. הם היו הרמוניה מהלכת, דוגמה שכל התלמידים שראו, ואנחנו, אני ופלו, אני זוכר, כשכזוג צעיר הגענו למונטחה כדי להיות שם ביום כיפור, כמה ימים לפני כן באנו, וכיצד הזוג, הראש ישיבה שלי ואשתו, מקבלים אותנו בביתם ולנו בביתם, והיא אמרה, אתם
בוויאז' דנוס, אתם בירח דבש, אתם לא חייבים שום דבר, קחו מפתח, אתם פה חופשיים, אתם תיכנסו מתי שאתם רוצים, מתי שנוח לכם, תרגישו בבית. הרגשנו בבית, בעצם זה לא היה חידוש משום שבישיבה הרגשנו בבית, כשירדנו בלילות שבת אחרי הסעודת שבת בישיבה להיות עם, עם הרבנים ועם רב משה ואשתו, ואנחנו יושבים מסביב לשולחן, כולם נוכחים ושרים ושיחה והתה והעוגות וחיים של חום שהיינו רחוקים מהמשפחות שלנו, אבל היה לנו את החום מהישיבה, מהמשפחה של הישיבה, ממשפחת בוצ'קו, מגברת בוצ'קו, החום הזה היה מחיה. הייתי רוצה לקרוא שני קטעים שלדעתי, שני קטעים שהם שניהם דברי תורה, שמבטאים פן מסוים, אי אפשר בדקות ספורות לכלול את הכל כמובן, אבל פן מסוים של דברים שהיו מרכזיים בעולמה של מדם בוצ'קו. והדברים האלה כבר הוזכרו. העניין האחד זה העניין של הקישור שלה לתורה. הדברים כבר הוזכרו. בהקשר זה תרשו לי לקרוא דברים שכותב רב משה על פרשת השבוע. אני רוצה להזכיר, כי לא התאפקתי, אני חייב להודות, זה היה כבר הרבה זמן שלא הקשבתי לערב המוקלט הזה שפתחתי בו, וכשגברת בוצ'קו סיפרה את הסיפור, אז היא סיפרה שהיא בתור נערה הגיעה מאנגליה אחרי המלחמה הגדולה לעשות סיור עם חברה שלה ברחבי אירופה, ותכננה את הטיול הזה, ובין השאר תכננה גם להיות במונטרו, כי שם היה איזו פנסיה לבנות שהיא ידעה שהיא תוכל להיות שם. ובאותה שבת עלתה לישיבה כדי להתפלל, ושם הסיפור, מאמין רוב הנוכחים גם מכירים את הסיפור, שהיא אכן נכחה בתפילה בישיבה, וראש הישיבה, הרב ירחמיאל אליהו בוצ'קו זצ"ל, דרש, ואחרי הדרשה היא ניגשה אל ראש הישיבה, קצת בחוצפה, ואמרה לו יישר כוח, הרב דרש מאוד יפה, וככה הוא הזמין אותה, וכו' וכו', והדברים התגלגלו. באותה שבת, פרשת עקב הייתה, ככה היא סיפרה, ככה שמעתי היום כשחזרתי לשמוע את, את הסיפור. זאת אומרת, ובאותו השבוע הסתדרו העניינים ביד מכוונת, שבה גברת ויינגורט, היה לה כנראה חלק, שדאגו ש... משה והלן יימצאו ביחד. היה זה אם כן בשבוע זה שבין פרשת עקב לפרשת ראה, ככה אני מבין. אז אני רוצה לקרוא לכם מה שכותב רב משה באחד מספריו האחרונים, לא האחרון שבהם, הלפני האחרון, וכך הוא כותב על הפסוק הראשון בפרשתנו. כך אומר הכתוב: ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם וכולי. והקללה אם לא תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם. כותב רב משה: על פי פשט הכתוב הברכה תינתן לנו אם נשמע אל מצוות השם, והקללה אם נמאן. כך פירש רש"י את המילים את הברכה אשר תשמעו על מנת אשר תשמעו. ואולם בכל זאת במתן הברכה לא נאמרה מילת התנאי אם, כפי שנאמרה בקללה.
הרי כתוב בברכה, את הברכה אשר תשמעו, ואילו לגבי הכללה, והכללה אם לא תשמעו. איך מסביר זאת רב משה? ניתן אפוא לדרוש ולומר שאכן אין כאן תנאי. המילים את הברכה אשר תשמעו תתפרשנה כמין משוואה, הקובעת שהשמיעה היא בעצמה הברכה. וכי תיתכן לנו ברכה גדולה מזו ששומעים ומבינים אנו את דבר השם, הולכים בדרכו ונאמנים בתורתו? הנה כך כתב זאת משורר תהילים: אלוהים יחוננו ויברכנו, יאר פניו איתנו סלע, לדעת בארץ דרכך בכל גויים ישועתך. עניין נוסף, או קטע נוסף שהייתי מבקש לקרוא, לקוח מתוך פירושו של הרב קוק על ברכת החודש. והיא עוסקת במה שנאמר בברכת החודש, שאנחנו מייחלים לחיים שיש בהם יראת חטא. תשמעו היטב מה שאומר הרב קוק, והדברים מדברים בעד עצמם, ובכך אני אסיים. חיים שיש בהם יראת חטא, שתהי יראת החטא מעורבת עם החיים. ישנם אנשים שיש בהם יראת חטא, אבל אינה חזקה אצלם. על כן, בהיותם מתרחקים מהמון החיים והמונם, יהיו ירי חטא. וכיוון שיבואו בחברת החיים להתעסק במסחרים גדולים ובמדעים שונים, תסור מהם יראת חטא, מפני שאין יראת חטאם מגודלת יחד עם חייהם. על כן, ביקש על חלק טוב זה, חיים שיש בהם, בתוך החיים עצמם, יראת השם. וכעניין אתהלך לפני השם בארצות החיים, כפי שדורשת הגמרא, זה מקום שווקים. ואפשר לומר שבדברים האלה, שניהם, המרכזיות של התורה כברכה שהיא, היא השכר האמיתי. לא תורה בשביל משהו, אלא תורה בשביל תורה. ויראת חטא שאיננה מנותקת מן החיים, אלא שהיא חלק אינטגרלי וטבעי, כפי שאמרה כל כך יפה, הודיעה, דמה, לו היו זוכים לשמוע את מה שאת אומרת, הם כל כך נהנים. אז אני, כל מה שאני אוכל להוסיף, אני רק אגרע. אז יהי זכרה ברוך. למיקרו, והיא ודאי שמעה את הדברים שלך והיא מאוד נהנתה. קודם אודיה דיברה, אודיה הבת של שושי, ואנחנו סידרנו שיהיה נציג מכל משפחה שידבר, אז צופיה בבקשה, צופיה הבת של נאום. פשוט לי, משתדל לבדוק השם. צריך להתייחס לדברים כשהרב שלנו באביב, דודי היקר, שפתח את הבית, שבעצם גורמו הייתה בשביל כל אחד, כל אחד מהזווית שלו, הדוד שלו, הרבני, אבל באמת בשבילי הייתה גורמו, פשוט גורמו. וגרובום הזה הכל. כתבתי כמה דברים, אבל לפני אני רק רוצה להגיד עוד משפט אחד, שהתחושה העיקרית שמלווה אותי, ככה בימים האלה של הזיכרון של גרום פאפה וגרובום, כשתי דמויות מופת, שתי דמויות יסוד בחיים שלי, ואני מאמינה של כל הסביבה שלי, שאנחנו כאילו גדלים בתוך מובן מאליו שהוא אדיר. פוגשים בחיים הרבה משפחות והרבה מורכבויות. אנחנו זכינו להיוולד בתוך עוצמות שהן בלתי נתפסות, אבל הן הפכו להיות חלק הכי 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 טבעי בחיים שלנו.
הם האדמה שעליה אנחנו מהלכים, שתולים בתוך העורקים שלנו. ולוואי ונזכה במעט אפילו להמשיך את העוצמה הזאת. כתבתי ככה בצורה מאוד מאוד אישית, כי זה בשביל, זאת בשבילי גרוממו, וכל אחד מתחבר לזה מהמקום שלי. גרוממו, אני יושבת לכתוב לך, זה קשה לי. איך אני אצליח להסביר מה את בשבילי? כי גרוממו זה לא רק סבתא בצרפתית. גרוממו יש רק אחת. אחת ויחידה, ומיוחדת וענקית, ויחד עם זאת כל כך אנושית, כל כך כאן איתנו. הכרתי אותך לראשונה פנים על פנים, ולא רק איזשהו מושג רחוק, כשהייתי בכיתה ה', כשזכינו ועליתם עם גרום פפה יחד עם כל הישיבה לארץ, היה באמת מאוד מאוד מרגש. הישר רחוב ברנר 5, למרות שעברו לא מעט שנים, זה ממשי עבורי כל כך. הביקורים אצלך כבר אז תמיד היו מלווים בטעם מתוק, והטעם הזה המשיך ללוות אותי כל חיי. הטעם הזה המשיך והלך לכל הבתים שעברתם בהם. אומרים שיש טעם של שבת, אז מסתבר שיש גם טעם של גרומו. זה טעם וניחוח מיוחדים שאותם אני משתדלת לקחת איתי למשך חיי. אני מנסה לתת שם לטעם הזה, לניחוח הזה. מה יש בו? יש בו חיוך שנובע מנשמה ענקית שלך, שמחבק ואוהב אהבת אמת את הסביבה שלו, את העולם, את הקדוש ברוך הוא, ובסוף אותי, אותנו. זו הדבקות בחיים, זו אהבת החיים כמו שהם. פשוט לאהוב את מה שיש, כל מה שיש. הענקת לנו עוצמה אדירה של חיים, עוצמה אדירה על אנושית, ובכל זאת הכי, הכי אנושית שיש. בפשטות, בטבעיות, ובלי שמץ של יוהרה או התנשאות. אני נזכרת איך בגיל 80 ככה בערך, ביקשתי ממני לקרוא איתך ספרות עברית חדשה. קראנו יחד את סביון לברח. כן, חשוב לך לחיות את החיים כאן ועכשיו, לשפר את העברית, להתחבר אל העם. אני נזכרת בשורת סנטר עם גברת סטפנסקי, זכרה לברכה. כבר אז הקשבתי והסתכלתי בהרצה סמינה. תמיד היה כיף לבוא ולדבר עם גרוממו. השיחה קולחת, מלווה בצחוק בריא על החיים. למרות שכבר היו לך עשרות נימים, הצלחנו להרגיש כמה אנחנו מיוחדים. כמה את אוהבת, זוכרת, מתעניינת ודואגת. גרוממו, את היית ועודך דמות ההרצה בשבילי. אני מתפללת לקבל ממך חיות, כוח לדבוק בחיים, וים של אנרגיה להמשיך ולשמח בכל הטוב שקיבלנו. דמותך צרובה בנפשי ובדמי, ותמשיך ללוות אותי בחיי. אוהב אותך. תודה, צופיה, כולם מיוחדים, כה אמרת עניה. נכון, זה אמת. כל מה שנאמר פה, אמת לאמיתה. כל הכל, כולל הכל. אני רוצה להזמין את יחזקאל, הבן של השרודה מבאדרה, בבקשה. ערב טוב. יש, באמת, הזכרונות זה ככה, יש כבר מעשרת ברוכות שאומרת שרבי אליעזר היה חולה. רבי יוחנן בוא מבקר אותו. ואז רבי אליעזר בוכה. ורבי יוחנן שואל אותו, למה אתה בוכה? אז רבי יוחנן שאומר לרבי אליעזר, אם אתה בוכה בגלל שאתה לא לומד, עכשיו אתה מתבטל מלימודך בגלל שאתה חולה? שנינו אחד המרבה ואחד המעמיד, ובלבד שיכוון את לבוד השמיים, זאת אומרת, לפי האפשרויות, עכשיו אתה חולה, זה המצב, בסדר, אתה משתדל, אתה עושה את מה שאתה יכול לעשות. אחרי זה אומר לו, אולי בגלל שהיית רק תלמיד חכם, אבל לא עשיר, לא כל אדם זוכה לשתי שולחנות, גם
עושר וגם לימוד תורה, זה מה יש. אולי בגלל הבנים, שנפטרו לך הבנים, רבי יוחנן מוציא את הג'וקר שלו, את העצם של הבן העשירי שנפטר לו, שהיה תמיד מונח בכיס שלו, הוא אומר, זה העצם של הילד העשירי, אז גם צרות שלך, עוד לא הגעת למה שהגעתי, יש צרות, יש צרות גדולות יותר. אז על מה אתה בוחר? אז רבי יוחנן לא מבין למה רבי אליעזר בוחר, אדם חולה, למה אתה בוחר? אז רבי אליעזר אומר, תשמע, אני בוכה על היופי שלך, רבי יוחנן ידוע שהוא היה יפה מאוד, שמעין יופיו של אדם הראשון, וכל האנשים היפים, ועל איי שופרה, דבא לי באפרה. אני בוכה על היופי שלך שהולך להתבלות בקבר, שאתה תמות בסוף, ובסוף זה קצת עצוב, הגוף היפה שלך ימות. ואז רבי יוחנן אמר לו, אם על זה אתה בוכה, באמת, זה סיבה ממש טובה לבכות, וישבו שתיהם ובכו ביחד. זה גמרא שהיא באמת מזעזעת, ומזעזעת מאוד, כל הצרות שיש לבן אדם, על זה אתה בוכה, אה, זה לפי, על מה אתה בוכה? כן, בלשון שלנו, אתה כזה חתיך, ובסוף אתה תמות, איזה כאב לב, כואב הלב. אמרו, זה באמת סיבה טובה, ובוכים ביחד, באמת דברים דברים קשים. והשבוע ככה יצא לי ללמוד את הגמרא הזאת, ובאמת זה היה תמוה, אז אמרנו נפתח את המרשה עם אברהם, אז פתחנו, והמרשה אומר, אל תחשוב שזה בגלל היופי באמת שהוא היה יפה. כי כל פעם שמדברים על היופי של רבי יוחנן, לא מדברים פה על איזשהו יופי, אלא בגלל שרבי יוחנן אמר על עצמו שהוא היה יפים האחרונים של תקופת בית המקדש, ואז על זה שהוא ימות, זה היופי של בית המקדש של ימות, ועל זה ראוי לפקוט. אז קודם כל, אז המרשה אומר, וזה לא כמו רבי עקיבא ששחק על איזה מטרוניטה שפעם הוא בכה על היופי של אמר, זה לא, המרשה אומר, זה לא, לא מדברים פה על אותו דבר, שם זה יופי אחד, פה מדובר על יופי אחר, יופי שקשור לירושלים. וקשור לבית המקדש. אז זה ככה מה שהמרשה אומר. אולי אפשר ככה רק לפתח את זה טיפה, שמה הכוונה שהיופי של ירושלים ימות ועל זה ראוי לבכות. בעצם הוא אומר, כל זה שיש צרות בחיים, לכל אדם יש צרות, לכל אדם שיש לו מושלם, גם עושר וגם גדולה, ילדים, כל אדם יש לו צרות, על זה באמת לא ראוי לבכות. אז על מה כן ראוי לבכות? אז על היופי של ירושלים. למה על היופי של ירושלים כן ראוי לבכות? כי בעצם בית המקדש, זה מסמל את המקום שהוא בעצם הכי הכי חומרי וגשמי שיש, שזה בית מטבחיים גדול עם הרבה הרבה דם שמסתובב שם, וריחות, זה קטורת, וזהב, כסף ונחושת, התורה מעריכה הרבה הרבה לפרט בדברים האלה, בעצם מבטא שפע גדול של חומר. ושם במקום הכי הכי חומרי שיש, בצורה מסוימת, הקדוש ברוך הוא אומר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ורבי יוחנן הוא בעצם היפה האחרון מהשרידים של בית המקדש, שבבית המקדש באמת אין סתירה בין הקדוש ברוך הוא בוחר לשכון במקום שהוא מאוד מאוד חומרי, ומראה שבזה באמת אין סתירה. ועל זה אומר רבי אליעזר, אם על זה אומר רבי יוחנן, אם על זה אתה בוכה, באמת על זה שיופי לא סותר חיים, באמת על זה, באמת על זה, באמת על זה ראוי, באמת על זה ראוי לבכות. מה שאפשר לנו לקחת, כמובן, מה שנזכר הרבה בערב, אני חושב שזה מתאים לדברים האלה, שאיזושהי חיים בשלמות בין היופי לבין החיים, הרבה דיברו על ההרמוניה, הם מדברים על זה הרבה, ותמיד זה קשה לחיות את זה, ואני חושב שזכינו איזושהי דוגמה חיה, שבעזרת השם נזכה לחיות בצורה לא קרועה בין הדברים, אלא בצורה של עשו לי מקדש ושכנתי לתוכם. תודה רבה. הגמרא הזאת הדוגמה האישית שכל כך הפינה את שניהם, ראינו לפני כמה שבועות הרב יונתן זקס אמר שגויים מכבדים יהודים שמכבדים את יהדותם. על המשקל הזה, זאת אומרת, קודם כל ודאי מספיק יש עדים שראו כמה כבוד מעניקים הגויים לרב משה, לרב ממש. על המשקל הזה אפשר לומר, וגם זה יתקיים בהם, אני חושב שתלמידים מכבדים
מורים שמכבדים את תלמידיהם, וילדים מכבדים הורים שמכבדים את ילדיהם. אז הגיע תורו של אבנר. אבנר, בבקשה, הבטחת קצר, הבן של טניה, בבקשה. אנחנו מתקרבים לקודש האמיתי, המתוקים אמרנו, השוקולד בסוף. מתקרבים. שלום. באמת, אחרי הסרט שקרינו על גורמנו, זה פעם ראשונה שהתרגשתי באמת. לא יודע, כאילו, זה מה שגרם לי לקלוט את הסיטואציה. לא הצלחתי, דיברתי כל הזמן משתי מנות. לא קולט, אני לא עצור. הרגשתי כמו כסורי מצפון מול הדבר הזה. בתוך תוכי היה איזה כאב, איזה חוסר, אבל לא הצליח לעלות מעל פני השטח. ובשנייה שראיתי אותה מדברת, פתאום נזכרתי בה. פתאום, כאילו, גם העבר שלי איתה צף ועלה. אז נתחיל בסיפור קטן, ומתוך זה נגיע ל... תמיד הייתי מגיע לגרום, הייתי הרבה נמצא אצל סבתא שלי, גם בכלל וגם בערוב ימיה. זכיתי לסעוד אותה, זכיתי להיות את הבעלות. דבר שזכור לי הרבה הרבה, הייתה שואלת לי קבוע, יש לה אלה שאלות קבועות. אז אחת מהשאלות הקבועות זה מה אתה עושה? אתה עדיין בטוח לחצות, כבר שמזמן אני לא שמה, אבל התחתנתי. והיא אמרה, אתה עדיין בכל לחצות, אתה לומד שם? מה אתה לומד? אז תמיד כששאלתי מה אתה לומד, אז התחלתי כאילו לא למצוא את עצמי, כי אני לצערי לא לומד דברים טריוויאליים. אז התחלתי להגיד לה, אני יודע, אני לומד מה שנקרא פנימיות, אני זה מה שאני מנהל. מה זה פנימיות? אז כל פעם הייתי מסתבך, הייתי מספר לה קצת זה, עד שפעם אחת שהיא שאלה אותי, אז כאילו, לא יודע, לי זה היה ברור, תוך כדי שהיא שאלה אותי מה זה. אז דבר מאוד פשוט, דבר פנימי, זה דבר שהוא פנימי. מה זה פנימי? פנימי זה דבר שהוא לא נראה מעל פני השטח. ואחרי, מהסיטואציה הזאת זה ליווה אותי בחיים. וליווה אותי מאוד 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 דווקא במציאות הקשה של גורמנו. ואיך זה התבטא? זה התבטא בזה שראיתי, יש רגעים שבן אדם הוא רואה איסורים של בן אדם, הוא רואה כאב של בן אדם. ובדרך כלל הוא לא מספיק שם לב לזה, כי יש לו את האיסורים שלו ויש לו את הבלגן שלו ויש לו את ה... בסדר, מסכן, זה, נותן הצדקה, לא משנה, אבל אין לו את הזמן ואת הפניות לבוא ולעמוד מול זה. לעמוד לראות מה קורה פה. ושאתה עם בן אדם שהוא יחסית קרוב אליך, יום אחרי יום, יום אחרי יום, אתה רואה שמה שאתה סופג בעצם ממה שהוא מראה לך, זה כעין וכאפס מה שהוא באמת עובר. גם לטוב וגם לרע. כלומר, שבן אדם נמצא בסיטואציה קשה, שחיסורי הגוף, חיסורי הנפש, שכל המערכת שלך פשוט לא מתפקד את הדבר, זה הרבה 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 יותר מה שבן אדם רואה בפועל. כן? ולמה בן אדם לא רואה? למה בן אדם לא רואה? אדם לא רואה כי הוא לא מסוגל להתמודד עם עצמו. כי להיפגש עם הכאב של בן אדם, שבאמת זה סבל שאי אפשר להסביר אותו, אדם לא רוצה להיחשף לזה בתוך עצמו, כי הוא לא רוצה להיחשף לזה באדם, כי הוא לא רוצה לראות את זה בתוך עצמו. ואז אחד מהדברים שבן אדם עושה, יש כל מיני מנגנונים שבן אדם מפעיל. אחד, הוא הופך את הסבל רק על הצד הנגלה של המציאות, יותר קל להתמודד את זה, הוא לא מתערבב רגשית. אחד, עוד דבר, שהוא מתערבב רגשית, אבל הוא מתערבב רגשית באופן שגורם לו חוסר איזון במציאות. ולמה? אבל למה הוא לא מתערבב רגשית? עוד פעם, אותה סיבה, שבעצם לעמוד מול דבר כזה, לעמוד מול עצמו. ולכן שבן אדם, כדי לטפל או כדי לעזור, הוא מנתק רגש, הוא מנתק מציאות, וזה מובן ברמה מסוימת. והבנתי שהיכולת לבוא ולחוות רגש מלא, כלומר לתת את כל העד למציאות של מה שקורה ולא לפחד
והפוך, לקחת מזה מציאות ולימוד לעצמי, כדי לגלות כמה בסופו של דבר אני בודד, כמה בסופו של דבר, בסופו של דבר אני הולך לעזוב את העולם לבד, ולהסכים להיות במקום הזה, להסכים, לא לברוח מהמקום הזה. וחלק מההתמודדות, אני מאמין של כל מי שהיה איתה, זה חלק מהמקום הזה, שבעצם זה קשה להיפגש עם הדבר הזה עד הסוף, זה קשה. וגם לאדם עצמו קשה, לגרום או היה מאוד מאוד קשה להיפגש מהמקום הזה, זה לגיטימי, זה בעצם מקום הזה שאני לא יודע מה יהיה, אני נעלם. ואז גם תוך כדי זה אמרתי, באמת זה גם המקום של קבלה, או פנימיות, קבלה. שזה באמת, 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 כל משהו פנימי זה הדגש שלו, זה להצליח לקבל את המציאות כמו שהיא. להפסיק את המאבק, כי המאבק הוא יצירת הסבל. ומה זה אמונה? אמונה זה לקבל מה שיש. אז לא עכשיו באהבה או לא באהבה, כן באהבה, לקבל את המציאות הנוכחת. לבוא ולקבל ממנה לימוד. ואנחנו רובנו לא מצליחים להיות במקום הזה, כי באמת זה מקום שדורש מבינם המון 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 תעצומות נפש. ובגלל המקום הזה לפעמים אנחנו מגיעים לשפיטה של מציאות, ואני אספר את זה בכנות כדי להמחיש את זה. לפעמים אתה בא ורואה בן אדם במצב של גורם, הוא היה במצב סיטואציה מאוד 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 קשה, ואתה לא מוכן להיכנס ולהיפגש עם המקום הקשה שבו היא נמצאת. אז מה אתה עושה? אתה איפשהו נכנס לביקורת. אתה נכנס לביקורת כלפי המציאות שלה. ביקורת כלפי, רגע, אבל מה, אתה כאילו, יש לך מתחיל להצטרך אידיאלים גדולים, ודרך האידיאלים האלה אתה קצת מבקר. אולי לא בפועל, אולי במילים, אולי זה קצת יוצא. מיוחד שזה קשה, זה מייגע, ולאנשים זה מייגע. אז זה חלק מהחסינות שלהם מול המציאות, זה באמת, אבוא ותשתש את זה. אז קודם כל אני, בנוכחות זאת אני רוצה לבקש סליחה מגרום על זה שהיה לי נדנודי ביקורת במקום הזה. יותר מזה, אני מבין שהביקורת היא ביקורת סמויה על עצמי. כי אני לא ראיתי את עצמי איך אני מתמודד במצבים האלה. כי הסכמתי להיפתח לרגש, ואני לא ידעתי איך אני אתמודד מול הסיטואציות האלה. אז לכן אתה מבקר את המציאות כדי לא להיפגש עם המציאות של עצמך. והיום אני מבין ורואה שהתמודדה עם המציאות שלה בצורה מופלאה, עם כל הקושי. כל הקושי, הצליחה, בכל הקשיים, במצבים הכי פסיכיים והכי מטורפים שלה, הצליחה להגיד לי תודה רבה, תודה רבה שהכנתי לה קפה טוב כמו שהיא רוצה, שמה לב. ואז הסתכלתי, וואלה, הייתי במצב הזה, הייתי שם לב למישהו, הייתי רואה מישהו, באמת הייתי מקטר מבוקר עד ערב. צריך לראות את זה הפוך. ובאמת אני אסיים בזה שבאמת רבי נחמן אומר בתורה ו' שעיקר התשובה שישמע בזיינו ידום וישתוק. וכל המציאות זה ביזיון של האדם. כל הזמן המציאות היא מבזה את האדם. אם זה בסיטואציה שהוא נפגש עם קושי מסוים או עם קושי של אדם קרוב מסוים, זה מבזה אותו. ברגע כל צדיק, וראיתי את זה, הבנתי בזה הרבה, כל צדיק, יש כמה צדיקים שעולים בראש, רבי אריה לוין, רבי יהושע פיין, אנשים שיכלו להיות עם החולה בערוב ימיו, עם כל הרגש, עם כל הזה, אבל לא לצאת מאיזון. וזה מראה שהם חושבים על האחר באמת. הם עסוקים בלדאוג, לא עסוקים ברחמים עצמיים שלהם, כי הם פתוחים לקבל את הבדידות כוחה. פתוחים לקבל את המקום הקשה. כי הם באמונה. כשאתה באמונה, אתה מעבר לביטויי הגוף. אתה נאחז במשהו הרבה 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 יותר עמוק. והיכולת, ומה שאני עוד באמת למדתי והיה לי מצבים באמת מאוד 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 קשים בסיטואציה הזאת, אתה מסתכל על בן אדם, אתה איתו לילה שלם, אתה קולט שזה גם יכול לקרות לך יום אחד. יכול לקרות לך גם יום אחד. והעמידה מול המקום הזה, ובסופו של דבר גם לאחר מעשה, היכולת לרוב לראות כמה בסופו של דבר היא התעלתה, וכמה בסופו של דבר עם כל זה שבדי כל בן אדם בנפילות שלו ובקבוצות שלו, כל זה התעלתה ועלתה מעל הרובד הזה בהרבה הרבה מובנים מסוימים. זה דבר שבסופו של דבר, גם אם לא ירד למעשה ממש, אבל הולך איתי ומחזק אותי. ובאמת, צריך להתבונן בדבר הזה, שבאמת באמת, לפעמים הדברים אולי האבורטים שנקראים תקראת פנימיות או קבלה, זה הדברים הכי אמיתיים. כל אחד יתבונן במשפט הזה. עיקר התשובה שאדם ישמע בזיינו ידום וישתוק. שתוק, שתוק, אל תתמודד, אל תגיב, תקבל את המציאות. כי אם נאמר לך מציאות, הכל בהשגחה, והשגחת מסובב, והכל מיועד לך. שנזכה לתשובה מהרה. נקודת מבט מרתקת. אנחנו עוברים לנינים.
ויש לנו... אבל לא כולם. נציב. לא, כדי שכולם, אז צריכים להזמין את כולם לסוף שבוע. אז יש לנו את בן ציון, בן ציון שהוא הבן של אלי ושירה, והנכד של שושי. אני רוצה לספר על פגישה האחרונה שלי עם גרוממה, לפני איזה 4-5 חודשים. הגעתי לגרוממה אחרי יום לימודים, נכנסתי לדירה, גרוממה הייתה נראית במצב מאוד לא טוב. בדיוק סיפרו לי שהיא לא התעוררה, וישנה לא ביום. אני נכנס לחדר, אתה מחובר גם בחמצה, נכנס לחדר, מיד היא רואה אותי, מסתדר, מסתדר את השיער, מסתדר את החולצה, מדהים לראות, בן אדם חולה, גם מסתדר וזה. אני רוצה לשתות, ישבנו, התחלנו לדבר, גם ממש שיחה התעוררה, התחילה לדבר איתי על העבר שלה, שהייתה מורה, על השום פרטים שהביאה לתלמידה הישיבה. שחסה שואל אותה, אני רואה, את חוברת לחמצן, איך את מרגישה בזה? אומרת לי, כל הזקנים האלה, אני לא מבינה איך הם מסתדרים עם זה, זה מפריע לי בלילה, לא מסתדרת עם זה, הולכת עם זה. וגם אמרו לי קודם, גם אמרה, לא קיבלה את זה ש... מבוגרת. ישבנו בערך איזה 3 שעות, דיברנו, לא השתעממתי לרגע. דיברנו, השיחה זרמה, היה באמת מעניין. היא גם ניסתה ללמד אותי צרפתית, סיפרה לי שזו שפה קשה. בעיניי כמו מה הייתה בראש ראשונה, בן אדם מדהים. היא תמיד הייתה עם חיוך, תמיד עם עיניים כאלו זוהרות, הייתה מדהימה. גרוממה מאוד אהבה את הפתיחות שלי, דיברתי איתה בחופשיות, בלי לחשוב מה היא תגיד לי, מה היא תאמר לי, אפילו שהיא הייתה מאוד דוגרית. אני אזכור את גרוממה, אישה מאוד מצחיקה, חברותית, נעימה לשיחה, לומר איפה שגילאים, מצאתי איתה הרבה נושאים לשיחה רצופה וארוכה. לגרוממה יש הרבה עניינים, ואני אחד מהם והרגשתי תמיד מיוחד, אבל אני בטוח שכולם הרגישו ככה. היא תמיד נתן לך יחס בגובה העיניים, הייתה שואלת אותך שאלה, היא באמת רצתה לשמוע את התשובה שלך, היא באמת התעניינה. אני חושב גם שבגלל הכנות שלה, אני מאוד התחברתי אליה. אני חושב שגרוממה עזבה אותנו מתוך הרגשה של סיפוק, של בניית משפחה גדולה, ואני מאחל שהמשפחה תמשיך להיות מאוחדת, שנתרגש רק בשמחות. אני רוצה לספר. אתם זוכרים, בהתחלה אמרתי שאם יש מי שירצה להגיד ולדבר על הנקודה, זה הזמן לבשר את זה. אנחנו נעבור, אני רוצה לפני שאנחנו עוברים לרב אברהם וולפסון, להודות מקרב לב לרב סירת, הרב הראשי של צרפת לשעבר, שהוא איתנו, ולרב חייק, תודה רבה, יישר כוח גדול. הרב אברהם וולפסון, בבקשה. מה של נעמי? אנחנו במשפחה, בעיקר, היינו עסוקים בחודש האחרון, בין השאר גם בלימוד משניות לזכרה של גרוממה. ומה שנאמר לי, הסדר שהספקנו לשלם ולסיים בשלמות בסדר מועד, אז אנחנו נלמד לזכרה משנה אחת, משנה האחרונה של מסכת יומא. קראתי את המשנה הזאת בגלל שאנחנו נמצאים עכשיו בערב ראש חודש אלול, ובעצם עוד מפרקים את 40 יום של ימי הסליחות והרחמים והתשובה שמסתיימים ביום הכיפורים. אז אנחנו נלמד את המשנה האחרונה של מסכת יומא שעוסקת בנושא של התשובה. המשנה בעצם יש בה 3 חלקים, אפשר לומר, אנחנו נלמד אותם אחד אחד. האומר אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה, אחטא ויום הכיפורים מכפר, אין יום הכיפורים מכפר. העניין של הקטע הזה, באופן פשוט ככה הסביר הרמב״ם, זה שאם אדם חוזר בתשובה, על סמך זה, אדם חוטא, על סמך זה שאומר לא נורא,
אני יכול לחתור כי יש תשובה בעולם, אני יכול אחר כך לעזור, ואתה יש שם כיפורים שאני יכול להתכפר, אז זאת דווקא סיבה שלא יתכפר לו. הביטוי שמופיע פה, אין מספיקים בידו לעשות תשובה, אז הרמב"ם מסביר שאין הכוונה שהתשובה היא בלתי אפשרית, אבל היא קשה יותר, מכיוון שהחטא בעצם נובע כאן בעצם האפשרות של התשובה, זה שהוא יכול לעזור בתשובה, הוא סומך על יום הכיפורים, זה הסיבה שהאדם בעצם נכנס לחטא הזה, אז לכן הוא לא יכול לכפר לו התשובה על יום הכיפורים כמות שהם, אני אדם יצטרך להתאמץ יותר. החלק השני של המשנה, מאוד ידוע, עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר, עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. את זו דרש רבי אלעזר בן עזריה, מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו. זה מה שדורש את הפסוק, למרות שהפשט הפשוט צריך לפסוק, גם כשזה לפי הטעמים, לפני השם תטהרו, הוא דורש מכל חטאותיכם לפני השם, אותם חטאים שלפני השם, והם לא בין אדם לחברו, תטהרו. עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר, עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. נדמה לי שהפירוש הפשוט של המשנה, של הרעיון של רבי אלעזר בן עזריה, זה שכשאדם לא מצליח לפייס את חברו, אם הוא לא מפייס את ולא מפייס את חברו, אז בעצם התוצאות של החטא שלו עדיין קיימות, בעצם החטא עדיין נוכח, זה שהוא יבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא, זה לא עוזר, זה דומה לטובל בשרץ בידו. אדם טובל, אבל הוא עדיין מחזיק בשרץ, אז כל זמן שבסופו של דבר אדם לא תיקן את המורש לחבי חברו, אז אין פה אפשרות של, אין פה אפשרות של כפרה. אומנם כתוב בגמרא, ברמב"ם, שאם אדם שולח לחברו שלוש פעמים לבקש ממנו סליחה, אז כן, התשובה מועילה, ולכאורה זה תמוה, וסוף סוף חברו לא התרצה, אבל התשובה לעניין הזה זה שלשון של הרמב״ם שם, למה זה עוזר? אומר הרמב״ם, זה שלא מחל לו, אלא אחרי שלוש פעמים, הוא החוטא. דהיינו, שאם אדם עשה כל מה שיכול להיות מצופה לאדם, כדי לבקש מחברו למחול לו, וזה לא עזר, אז אנחנו גם לא תולים את החטא באדם עצמו, הוא עשה כל מה שהוא יכול, ואדם שהוא לא רעלב היה כבר מוחל במצב הזה, ולכן במצב הזה מי שנחשב לחוטא זה מי שלא מוחל. החלק השלישי של המשנה, אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל לפני מי אתם מטהרים ומי מטהר אתכם, אביכם שבשמיים, שנאמר וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם, ואומר מקווה ישראל השם, מה מקווה מטהר את הטמאים, אף הקדוש ברוך הוא מטהר את ישראל. בסדר משתיים במסכת יומא, אני רוצה להביא פה פירוש מאוד יפה שיש פה בתוספות יום טוב, שמעיר על כך שיש פה בעצם שני לשונות וגם שני פסוקים, הוא מקשר אותם אחד עם השני. לפני מי אתם מטהרים ומי מטהר אתכם, וזרקתם לכם את טהורים וטהרתם, ומקווה ישראל השם, מה מקווה מטהר וכו'. יש פה בעצם שני, אומר תוספות יום טוב, יש פה בעצם שני סוגים של תשובה. יש תשובה לבחינת וזרקתם לכם מים טהורים, התשובה באה כביכול מהקדוש ברוך הוא. באמת לפי ההקשר של הפסוקים, מי שעיין שם ביחזקאל, כל הפרק הזה עוסק במצב שהקדוש ברוך הוא גואל את עם ישראל, למרות שהם לא ראויים לזה, אלא בגלל שמו שמחולל בגויים. ואז אין לך וזרקתם לכם מים טהורים וטהרתם, התשובה הזאת היא באה כביכול מלמעלה, הקדוש ברוך הוא דוחף אותנו מלמעלה לחזור בתשובה, זה סוג אחד של תשובה. ויש תשובה אחרת שאדם בא מהתערות הדילטטה, מאדם עצמו, בבחינת מקווה, שאדם בעצמו רוצה להתאר, נכנס לתוך המקווה. אפשר אולי לומר גם כן שהתשובה הזאת היא ממילא גם תשובה שלמה יותר, הזריקה של המים הטהורים זה משהו חיצוני יותר, ואילו המקווה אדם צריך להיכנס אל המקווה כולו, וככה התארה השלמה של האדם היא בתשובה כזאת שבאה מלמטה, ובזה בעצם מסתיימת מסכת יומא. אני רוצה לסיום רק לומר מילה אחת גם כן ביחס לגרום היקרה והאהובה. דיברו כאן הרבה, בצדק, על
על הצינורון שלה ללמוד, על המאמצים שהיא עשתה ממש עד חודשים האחרונים, ללמוד בחברותה, ללמוד שיעורים, וזה באמת היה דבר נפלא שכל הזמן היה את הצינורון, וכמו שהזכירו כאן, זה ודאי השורשים לדבר הזה מונחים בעצם בבית שהיא גדלה בו, של רבי חזקאל, שהיה תלמיד חכם גדול, איש דעת וחוכמה, וזה היה צד אחד שבא. אבל צד אחר שגם בא לידי ביטוי בחלק בדברים כאן, ובא לידי ביטוי, אני חושב, גם כן מאוד, בצורה מאוד מוחשית גם בסרט כאן, זה שהייתה בה איזושהי תמימות נפלאה, שזה דבר שהוא לא מובן מאליו ולא אופייני בכלל, בדרך כלל אנשים חכמים ואינטלקטואלים וכדומה, הייתה בה איזו פשטות נפלאה, שכן, זה באמת, זה מזכיר תמיד את הדרשה של חז"ל ביחס לחיי שרה, והיו חיי שרה ב-20 שנה ו-7 שנים, בת קוף כבת כף, בת כף כבת זין, זאת אומרת, היה באיזו נקודה שגם כבת קוף, לא זכינו שהיא תגיע לקוף, אבל היא התקרבה לזה ברוך השם, וגם בגיל שלה, מופלג יחסית, היה בה איזו נקודה של התמימות של הילדות, של הישירות, הפשטות, ששווה את הלב גם של כל מי שבא למגע איתה, והיה אפשר להמשיך להרגיש את זה בדברים שראינו כאן בסרט. התמימות הזאת, הישרות שלה, הפשטות שלה, זה דבר שמה שקרם גם לכם המיוחד שהיה בה, כמו חן של ילד קטן, שבגלל שאין לו הרבה חשבוינס, בגלל שהכל מאוד פשוט וישיר, אז לכן אוהבים אותו. הנקודה הזאת הייתה מאוד מאוד חזקה אצל גרומובה, שבצד השאיפה שלה לדעת וכל הלימוד הבלתי פוסק שלה, היא נשארה בצד מסוים כמו ילדה קטנה בצד הטוב של הדבר הזה. יהי זכרה ברוך. שקוע גדול, איילה הרימה את הכפפה, אז בבקשה, אני רוצה להוסיף להחכים אותנו מאוד משהו. איילה, רק לא הכנתי כלום, אני פשוט שומעת ובאמת רוצה לשתף באיזשהו סיפור קטן. באמת מאוד מבטא את הפשטות והטבעיות הזאת שאנחנו מרגישים עם גרומו. גרומו מאוד מאוד הרגישה, אנחנו, מאז שגרומפה נפטר, כל פעם שנפגשתי איתה, היא סיפרה לי שאיך זה קשה להיות לבד, נכון? וכל פעם היינו בעלנו כזה, אחוות החיות כזה ללבד. אולי גם לרבקה, כאילו, כל פעם ש... וגם שאימא שלי סיפרה לי כל פעם, מה קורה עם איילה, יוצאתי מישהו, כל הזמן היא דאגה שלפחות אני אצא עם מישהו. הפעם אחת שהייתה בבית חולים ובאתי לבקר אותה, אז היא עוד פעם שאלה אותי אם אני יוצאת עם מישהו ומה קורה, והיה לי באמת בדיוק שתי הצעות שהתלבטתי עליהן, אז אמרתי, נשתף את זה גרומו, והראיתי לה את שתי התמונות שלהן, והיא ככה חושבת, תראי את הראשון, תראי את זה. בסוף אמרה לי, תצאי איתו, נראה לי ככה, זה. ואחר כך היא אומרת לי, יודעת מה? תצאי עם שניהם. למה זה אפשר? פעם אחת איתו, ואחר כך איתו. ואז היא סיפרה לי שלפני שהכירה את גרומו, היה לה פגישה עם מישהו אחד, בטח כולם מכירים את הסיפור, שהיא סיפרה הרבה פעמים. היא נפגשה עם מישהו, ואז היא נסעה לטיול, והיא אמרה לה שהוא יחכה עד שתחזור מהטיול. אז היא אמרה, את רואה, זה אפשרי, אפשר לצאת את זה. שלה. אז אני מאחלת לעצמי שיהיה לי באמת זוגיות כמו של גרומו וכמו פאפה וברך השם. סיפור מתוק ממש. כן, אז יש, דיברנו על המתוקים שמחכים, אז אנחנו נאמר תפילת השכבה, בבקשה הרב סיפור. חי מאמצע ואחור בנימך, שכאחן מבל היופי, שי אדוני תדליו. יופן לכולם שמעלת הכנפה שכינה, ומעלת קדושים ותורים כזו הרקיע מהים ומזרים, מכניזו הסמים וחפת השנים, והכנפה שם קבעת ישע,
חמלה וחנינה מפני שכן מעונה. לחולקת הבא לחיי עולם הבא. שם תהה מנת ומחסד ונבש הרבנים, טובה קבלת הרב יחזקאל הכהן. וחנו את העבדים, כי פרצו אמר מעבדים, כי עבודי להם להתמאיה ורעה. מלך מלכי מלכים וחמור רחם עליה, ויחוס יחמור עליה, וילווה אליה השלום. במשכבה יהיה שלום כדירתי, יבוא שלום, ינוחו המשכבותם ולך נכוחו, היא בכל בנות ישראל השבועות עדמה. בכלל, החמים עשה לחוז ונחמות, וכן ירסו מנומה אמן, כי היא נפשה שורה בשור החיים, אמן. אנחנו רוצים להודות לכולם שהגיעו וטרחו ובאו. תודה רבה. אז כמו שפתחנו, זה מעין אותה מסיבת הודיה שרממה חלמה עליה. ותודה לכל העוסקים במלאכה, לרב שאול דוד והדרה, לשושי, לרבקה, לטניה, לנעמי. תודה רבה, בבקשה, מתוקים, שהבטחנו, מחכים, שנתראה ושמחות. ג'ווה ממסיק, קומם, עצו יוצאי, עצו למרות את ג'ווהנו ססואר, סצי, סגבבו, פרומה סצי, נחמה, שפרדיר, ועשי בוקו.